אני חושב שאנחנו גם נמצאים בדורות אחרים לגמרי מבחינת הקישור ליהדות שלא על ידי כפייה. אלא מתוך חירות אמיתית. אני חושב שהחירות בעולם היא לא תקלה, היא הזדמנות מדהימה לאפשר לאדם באופן מאוד אותנטי להתחבר לדברים באופן אמיתי. כמובן, אם הוא מצליח לעשות את ההבחנה בין טוב לרע. אבל בוא אני אתגר אותך שנייה, הרב לוינשטיין. תראה, אנחנו שנינו מסכימים על עקרונות ליברליים, שבן אדם בוחר, הוא כותב בעצמו את ספר חייו, אבל יש עדיין מרחב ציבורי. במרחב הציבורי בישראל יש לו סוג של צביון, למשל אנחנו לא מציגים חמץ בפסח, אנחנו אוסרים על יבוא בשר לא כשר, יש כל מיני כללים במרחב. המרחב הוא לא לגמרי ליברלי, אוקיי? בישראל, נכון? שלום, לאור הצלחת הדיבייט הקודם עם הרב לוינשטיין ויוסיאן, הבאנו לכאן הפעם את פרופסור משה כהן אליה. שלום. שלום רב. שלום. שלום וברכה. אז ככה, האמת לפני שנתחיל, אני חושב שחלק מהקהל פחות מכיר את העלייה המטאורית שלך, האמת די מאנונימיות מבחינה תקשורתית. נשמח תספר ככה קצת על עצמך, מאיפה אתה מגיע ומה קרה פתאום לאחרונה. כן, תראה, אני מגיע ממחוזות השמאל, הארדקור אפילו. הייתי מלגאי של הקרן החדשה לישראל בשנות ה-90. הייתי עורך דין באגודה לזכויות האזרח בשנות ה-90. אני ניסחתי את חוק איסור האפליה במצרכים ושירותים שעבר כחוק בשנת 2000. אני הופעתי בתיק הראשון שבו בג"ץ פסל חוק שסותר את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. הייתי מאוד מעורב בכל האליטה המשפטית, הקמתי את האגודה הישראלית למשפט חוקתי, הייתי נשיא, דיקן, אני מלמד בהרבה מאוד מקומות בעולם, בוא נאמר, האליטה המשפטית, אוקיי? עכשיו, מה קרה? כשסיימתי את התפקיד שלי לפני 2.5 כנשיא, היה לי זמן להסתכל על המציאות מחדש. כי, תשמע, אני הייתי בליברליזם של שנות ה-90, הייתי שם נטוע. ואז ראיתי שיש שינויים בעולם. ראיתי שהליברליזם עבר סוג של מוטציה, והפך להיות ווק, לפחות בחלקים מסוימים בשמאל הרדיקלי, שזה לא היה בעבר. אני מזכיר, האגודה לזכויות האזרח בשנות ה-90 ייצגה את יגאל עמיר, ייצגה את נועם פדרמן, פעלה כנגד סתימת פיות לאחר רצח רבין כנגד אנשי ימין. כלומר, היא הייתה תמיד מוטה לשמאל, אוקיי? אבל היו שם אנשים כמו רות גביזון, כמו יולי תמיר, כמו ארי שביט, זה היה איכשהו מחובר למיינסטרים הליברלי, אוקיי? ששם, לזה אני מאוד התחברתי. ועדיין? לא. לא, אני אומר, אם הם היו נשארים שם. אז בוא נאמר את זה כך, תראה, אנחנו נדבר הרבה על ליברליזם, על המשמעות שלו, ואני חושב שגם לרב לוינשטיין יש הרבה מה לומר בעניין הזה, אבל הסתכלתי על המציאות, ראיתי את התהליך המאוד מטריד הזה, כי אני ליברל, אני לא פרוגרסיבי. והתחלתי לכתוב ספר על הכיתוב הפוליטי, ואיך הוא מערער את הלגיטימיות של בתי משפט עליונים בכל העולם, ביחד עם פרופסור עידו פורט, שהוא חוקר שאנחנו עובדים ביחד כבר הרבה מאוד שנים, משפטן חוקתי גם הוא, ואז הבנתי מה קורה. בדיוק אז פרץ המשבר החוקתי, אני קישרתי בין פורום קהלת לבין מכון תכלית, שהוא מכון שעובד עם גנץ, ובעצם יזמתי את התהליך שהוביל למשא ומתן בבית הנשיא, וכשישבתי שם הבנתי מה הבעיה. הבבונים. בסוף, איזה בבונים? הבבונים בימין, אוקיי? הברדוגויים, המשיחיים, הקיצונים, יש פתרונות טובים, אין רצון פוליטי ויש חרדה מטורפת מאנשי הימין. עכשיו, כדי להילחם בתופעה הזאת, הבנתי שמה שאני צריך לעשות, זה בדיוק להיות סוג של דוגמה אישית. הרי אני כותב ספר על כיתוב, והחלטתי ללכת לערוץ 14. עכשיו, אני יכול לספר לכם שדיברתי עם דמות מאוד בכירה בעולם המשפט, ואמרתי לו, תשמע, אני חושב ללכת לערוץ 14. עכשיו, תבין, ערוץ 14 זה כמו נגע, כמו קהלת, שזה נגע. למה זה נגע? כי זה מאיים על ההגמוניה. לכן, כדי לקבל אור ירוק, ללכת לערוץ 14, דיברתי עם אדמו"רים של השמאל. והם אמרו לי, לך, אבל תיזהר שערוץ 14 לא ידבק בך. כאילו זאת מחלה. והלכתי לשם. אני חייב לומר שבהתחלה זה היה לי קצת קשה. רגע, אבל עם איזה מסר באת לשם? מה רצית לומר? תראה, אני באתי סביב הרפורמה המשפטית. אני אגיד לך איך זה, כאילו שרון גל שמע אותי מדבר בחדשות אצל איבגי, ושמע שאני מציג עמדה עצמאית ואובייקטיבית, לפחות מנסה להיות מקצועית ולא מוטה פוליטית.
והייתה כמיהה בימין לקבל קול באמת עצמאי שהוא לא מוטה. ואז התחילו להזמין אותי יותר ויותר אצל ריקלין, בחדשות, לדבר על הרפורמה המשפטית. כלומר, אני הייתי סוג של, לאט לאט צמחתי להיות סוג של פרשן משפטי של ערוץ 14, ואז בשלב מסוים אמרו לי, בוא לפטריוטים. עכשיו תבין, הפטריוטים זה דבר אחר לגמרי מחדשות. חדשות, הפרשן משפטי, עם עניבה, אתה כאילו מדבר בצורה מכובדת, כמו פרופסור למשפטים. פטריוטים זה משהו אחר, אוקיי? זה סוג של שואו. אתה חייב לדבר בסאונד בייטס, אתה חייב לדבר בקצב נכון, עם פואנטות, עם פאנצ'ים, לדעת קצת להיות עם חוש הומור, ובהתחלה לא היה לקהל שם, כלומר, די קדשו אותי. ולאט לאט, תשמע, אני גם בן אדם פתוח, וכשאני שומע טענות, אני קשוב, ואני רוצה להבין מהם הטענות ומה טיעוני הנגד, וחלק מהדברים, אני חושב שאנשי הימין צודקים. אני חושב שאנשי הימין צודקים א' בעניין הרפורמה, למרות שחשבתי שהרפורמה קיצונית מדי, אבל בהחלט אני מרגיש נכונות יותר בימין להתפשר מאשר בשמאל. מי שלמעשה חסם את האפשרות להגיע להסכמות, זה היו המרצים למשפטים, שהתאגדו כגוף של 150 איש וחסמו כל דבר, כי הם לא רצו להגיע לפשרות. ומאז 7 באוקטובר, אני חושב שרק אידיוט לא מסתכל על המציאות, ומבין שהמוטיבציות שהייחסנו לפלסטינאים, לפחות אני, מאז תקופת אוסלו, הן פשוט מופרכות. זה יתנפץ לנו בפנים, ואני לא מתבייש להשתמש במילה להתפכח. מה זה להתפכח? זה להיות ווק במובן מסוים, כדי להסתכל על המציאות ולהסיק מן המסקנות, וראיתי רוע, ראיתי רשע, ראיתי דברים איומים ונוראים, ולכן, כן, אני יותר ניצי בהיבט הביטחוני, אבל אני נותרתי ליברל, להבדיל מפרוגרסיבי, שזה מה שנקרא הליברליזם הכופה, במרחב האזרחי. ואני חושב שאם שני הדברים האלה לא יהיו לנו פה עימות, אנחנו נסכים על הרבה מאוד דברים. חשבתם פעם על הבובות האלה שנמצאות כאן בסט ומוסיפות לנו הרבה מאוד ערכים ויופי? אז השגתי למאזיני על המשמעות הנחה של 10% על הבובות האלה ועל עוד כל מיני מתנות ציוניות, קרזות, פוסטרים, ציוד משרדי, וכמובן גם הבובות של ז'בוטינסקי, אחד העם, בן גוריון, הרב קוק, הרב עובדיה ועוד ועוד, וזה אחלה מתנה לקראת ראש השנה הבאה לנו טובה, להביא ככה לבית, תמיד נוסיף גם ערכים, גם צבע, אז כנסו לפיסת היסטוריה בגוגל, ותמצאו את כל הקטלוג, גם של הבובות וגם של המתנות האחרות. אז יאללה, סגרת לכם את הפינה של ראש השנה, שלא תבואו עם ידיים ריקות. איפה זה פוגש אותך, הרב לוינשטיין? אני כל כך שמח, אני שנים מחכה לשמוע אדם שמדבר כמוך. אני יכול להגיד לך, כי אומרים לי כל הזמן, יש ימין, יש דתיים ויש חילונים, ובעצם שמו את כולם עם הפרוגרסיביים. אני לא מקבל את זה. אני גדלתי בבית חילוני, ובבית שלי לא היו פרוגרסיביים, היו ציונים, האמינו במדינה, בצדקת הדרך של העם היהודי, בית ליברלי לחלוטין, חירויות הפרט, בלי לכפות על מישהו אחר, משהו אחר. גם אחרי שחזרתי בתשובה, לא מצאתי שום סיבה על העקרונות האלה לוותר. כמו שאני לא רוצה שיכפו עליי כלום, לא רוצה לכפות על אדם אחר, משהו אחר. אני חושב שאנחנו גם נמצאים בדורות אחרים לגמרי מבחינת הקישור ליהדות שלא על ידי כפייה. אלא מתוך חירות אמיתית. אני חושב שהחירות בעולם היא לא תקלה, היא הזדמנות מדהימה לאפשר לאדם באופן מאוד אותנטי להתחבר לדברים באופן אמיתי. כמובן, אם הוא מצליח לעשות את ההבחנה בין טוב לרע. אבל בוא אני אתגר אותך שנייה, הרב לוינשטיין. תראה, אנחנו שנינו מסכימים על עקרונות ליברליים, שבן אדם בוחר, הוא כותב בעצמו את ספר חייו, אבל יש עדיין מרחב ציבורי. נכון. במרחב הציבורי בישראל יש לו סוג של צביון, למשל אנחנו לא מציגים חמץ בפסח, אנחנו אוסרים על יבוא בשר לא כשר, יש כל מיני כללים במרחב. המרחב הוא לא לגמרי ליברלי, אוקיי? בישראל, נכון? פשוט. הוא גם לא יכול להיות. רגע, איפה הנקודות? אתה יכול להצביע עליהם רגע? הוא אומר, כל מקום שיש לו צביון. אמרת פה שני חוקים, או חוק אחד שזה איסור הצגת חמץ, ופספסתי את השני. נשמע, יש גם את חוק שיפוט בתי דין רבניים, שמחייב נישואים וגירושים של זוגות בישראל על פי דין תורה.
יש הסדרים בנוגע לגידול חזיר, למשל חוק איסור גידול חזיר, כלומר, אתה מוצא, שימו לב, החוקים האלה הם לא חוקים שכופים עליך פרקטיקה דתית. אף אחד לא מחייב אותך לאכול בשר כשר, אוקיי? גם לא הפוך. וגם לא הפוך, כלומר, זה לא שובר את הפרדיגמה הליברלית לגמרי, אבל זה כן צובע את המרחב הציבורי בצביון מסוים, כך למשל נסיעה בשבת בתחבורה ציבורית, זה גם איזשהו סממן או אי פתיחת בתי עסק בימי שבת, אלה סממנים שמשמרים את המאפיינים היהודים של המדינה. עכשיו, אני לא נגד, אוקיי? אבל זה לא מעט מאוד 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 מאוד, לא במובן הסמלי, אלא במובן של לחילוני המצוי או לדתי המצוי יש רכב פרטי. רובנו לא אוכלים חזיר ממילא. רובנו לא מגדלים, לא בתחום החקלאות, בלי קשר לאיסור. אני אומר לך את זה כך, אני חושב שהסטטוס קוו במדינת ישראל נשחק לאורך העשורים נגד הדתיים. האינטואיציה היא, החילונים תמיד בחרדה, כפייה דתית, הדתה וכיוצא, זה לא המצב. אנחנו זוכרים את התקופה שאנחנו לא יכולנו ללכת לבתי קולנוע בימי שבת, זה לא המצב. היום לך תמצא מסעדה כשרה בתל אביב, זה מאוד מאוד קשה. ולכן אני רחוק מהבכי והני לגבי המשמעויות של המרחב הציבורי. תראה, אני אתן לכם דוגמה, ההבדל בין הגישה הצרפתית לגישה האמריקאית, לגבי הפרדת דת ומדינה. התפיסה הצרפתית היא לסיטה, זה חילוניות שאתה כופה אותה. זה לא ליברליזם. כלומר, אם אתה אוסר על אישה עם רעלה או עם בורקה להסתובב במרחב הציבורי כי זה מפריע לאנשים לראות את זה, זה לא ליברליזם מבחינתי, וזאת לא הגישה האמריקאית. מה שאנחנו רואים שקורה בתל אביב, סביב כל הנושא של תפילה, בהתחלה זה היה בהפרדה, ועכשיו זה בכלל תפילה לגמרי, זה הכי אנטי-ליברלי שיש. לא נעים לאנשים לראות אנשים דתיים, לא נעים להם לראות אנשים עם רובים, פשוט לא נעים להם בעיניים, זה לא פחות מגזענות. כלומר, זה כמו שמישהו יבוא, לא נעים לי לראות אתיופים, לא נעים לי לראות ערבים, לא נעים לי לראות שחורים. איזה מין דבר זה? מה שאני מתרשם זה שהליברלים, לפחות בקצה, שכחו מה זה להיות ליברלים. הם לא ליברלים. אתה יודע מה הדבר הכי חמור? שאנשים לא מבינים על איזה רעיונות יושב הפרוגרסיביות. אני מעדיף להשתמש במילה woke, כי המילה פרוגרסיבית נשמע מילה טובה. כי אני בעד פרוגרס, אבל בוא נקיים דיון על הפרוגרס, בוא נגיע לכך שאנחנו מסכימים לעשות את זה. עכשיו, מה עושים אותם woke? הם לא עובדים בשיטה דמוקרטית. הם משתלטים על institution, על מוסדות. ראינו את זה בארצות הברית, זה האקדמיה, זה המדיה, זה הוליווד, זה דיסני, ובאמצעות הכלים הלא דמוקרטיים הם מהנדסים תודעה, וככה הם מנסים לשלוט בלי שיש להם תמיכה בעם. ולכן, וזאת הבעיה הכי גדולה, הווק יושב על תפיסה נאו-מרקסיסטית. אבל בכל זאת הייתה תחושה. תפיסה שהיא לא ליברלית, זאת לא לוגיקה ליברלית, זה לוגיקה שיושבת על הרעיון של מדכא, מדוכא, שם זה היה אצל מרקס, זה היה יותר העניין הכלכלי, עכשיו זה עניין התרבותי, זה עבר למרקוזה, עבר לאינטרסקשנליטי, יש לנו בעיה איומה עם הווק, ואני מסכים איתך לגמרי, אבל אני חושב שזאת הנקודה שאתה חתרת אליה, זה ההפרדה הזאת בין הליברל, החילוני, הציוני, אני חושב שזה הרוב הגדול של האנשים במחנה המרכז-שמאל. אני לא מצליח להבין למה הרוב הזה לא מצליח להתמודד עם העוצמה של הפרוגרס, או של הווק. כי יש לו, לווק יש כלי רב עוצמה שנקרא דה-לגיטימציה. אתה תעיז להגיד משהו אחד, אתה הומופוב, גזען, סקסיסט, למה המרכז הליברלי הם מפחדים מהם, כי אני אגיד לך איפה הבעיה בליברליזם. ליברליזם לבד לא מחזיק מעמד. כי זה רק מבנה. אנשים צריכים להיות חלק מסיפור. נכון. עכשיו, בעבר, אם היינו מדברים כמו הליכוד, שחיברו בין הליברליזם לבין הלאומיות, זה לפחות נותן לך עוגן, ויוצר לך משמעות. זאת אומרת, אני לאומי, ציוני. אז המרכז הישראלי הוא לא לאומי, לא ציוני, או שהוא עובר תהליך של כרסום בלאומיות ובציונות, וממילא הוא מאבד את העוגן שעליו יש בנוי כל הליברליזם. תראה, אתה מכיר את הביטוי החוסלים שקבע פרופסור קימרלינג, רק אני אזכיר למען המאזינים,
אשכנזים, חילונים, ותיקים, סוציאליסטים ולאומיים. היום הם לא סוציאליסטים בכלל, וגם הרבה פחות לאומיים ממה שהיו בעבר. היום קוראים להם ליברלים, גם הליברליזם הזה שנוי במחלוקת, אוקיי? עכשיו, מה שקרה, כמו שאמרת, הם פשוט התרחקו מהלאומיות. היהדות הפך להיות מין דבר של האויב, של הימין. יום ירושלים זה של הימין. ההתרחקות מהדת כדבר מסוכן שצריך להתרחק ממנו, והם חשים שותפות גורל עם אנשים שגרים בניו יורק, הדמוקרטים בסן פרנסיסקו, הליברלים בלונדון, בפריז, שם זה הרפרנס פוינט שלהם, ואתה רואה את זה סביב המאבקים בישראל, הם מדבררים את הדמוקרטים. למה אנשים תומכים בקמאלה האריס? ברור שהיא פחות תומכת בישראל בהשוואה לטראמפ. עכשיו, יש לי השגות נגד טראמפ, וחלק מהאידיאולוגיה של קמאלה אני יכול לקבל, אבל כישראלים, כציונים, כפטריוטים, זה ברור במי אתם צריכים לתמוך. הם מרגישים שהם חלק מהמפלגה הדמוקרטית. ופה הבעיה, כי ברגע שהם ניתקו מגע מהלאומיות, מהציונות, הם צריכים סיפור. והווק מספר סיפור על ה-new man, ה-liberation, על האדם החדש, ומושכים אנשים. והם בונים את זה על מרכיבי זהות שמשמעותיים לאנשים, והם יוצרים פה ממש פירוק של החברה, וקטגוריזציה ותת-קטגוריזציה של קבוצות ותת קבוצות, עד כדי כך שהווק זה קצת הזנב אוכל את הנחש אוכל את הזנב של עצמו, כי מרוב שהוא עושה דה-לגיטימציה לכולם, בסוף הוא יישאר לכם בחדר עם עצמו. אבל בכל זאת, בהתחלה של הדברים שלך הייתה לי תחושה שאתה מרגיש שיש פה איזושהי נקודת מחלוקת בינך לבין הרב, ואתה חותר לשם, ואני רואה פה הסכמה לבבית. לא, אז בוא נדבר על גייז ועל הקהילה הלהט"בית, כי גם לך היו כל מיני התבטאויות, תראה, אני אגיד לך מה אני חושב. אולי רגע בוא שיציג את העמדה, ואז תהיה תשובה. ביחס לאיזה נושא? איזה נקודה אתה רוצה לקחת? הקהילה הלהט"בית. האם אתה רוצה דבר ראשון ביחס... רגע, בכלל להתייחס כמה מילים לדברים שהוא אמר. בדיוק, אז בוא נתייחס בכמה מילים לדברים שהוא אמר, ואחר כך נעבור לנושא הלהט"בית. אותי הנושא שהכי מטריד זה, כיוון שהעם היהודי הוא בשורה היסטורית של אלפי שנים, עם קודים אתיים מוסריים, בעלי תוקף מוסרי, ומה שנקרא מעוגנים חזק ברכה שהם הביאו לחברה האנושית, לעם היהודי ולחברה האנושית בכלל. תפיסות העולם שמה מוסרי, מה לא מוסרי, השכל במרכז, העבודה, הלימוד, הפקת הלקחים, החריצות, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. החברה הזאת היא לא מצליחה רק בגלל איזה, נגיד, מיתוס גנטי, איזה סגולה פנימית. אפילו מי יש דבר כזה, אבל בסוף הסוד, הסיפור, ההצלחה, זה דברים מאוד מאוד גלויים, שכל חברה שתאמץ את הקודים האלה תגיע להישגים גדולים. ואני חושב ששיבת העם היהודי לארץ היא מה שנקרא, היא בשורה היסטורית אדירה לחברה האנושית כולה, בטח למערבית, קל וחומר העולם השלישי וכו'. לא עוד יחידים יוצאי דופן מפוזרים בקהילות בעולם, אלא הסיפור של העם, של חברה, של תרבות, בסוף תרבויות משפיעות על תרבויות. ואני שואל את עצמי, איך אנחנו כחברה, כמה יהודים, היום 7-8 מיליון, בסוף אנחנו רוב היהודים בארץ, אבל זה לא רק כמות הפרטים, אלא בסוף העם. הוא נמצא כאן, הסיפור ההיסטורי של העם היהודי, בשביל אלפי שנים, הוא ממשיך פה, הוא חזר לכאן. איך אנחנו מחברים חזרה את העם היהודי, לא רק למקום המקלט, שזה מה שאסף אותנו, אלא למדרגה הבאה, שבעצם זה הייעוד שלנו, הסיפור היהודי. מה, הגאולה? אני לא מדבר מילים גדולות, אני מדבר על, יש לנו תרבות שמייחדת אותנו. היא לא קיימת במרחב, היא נמצאת בבתי כנסת, היא נמצאת קצת באולפנות, אני מדבר במרחב הציבורי, לא במובן שכן שבת ילכו לבית קפה או לבית קפה. בסוף יש לנו תרבות שמייחדת אותנו, הצרפתים בזמנו, שהם התנגדו להבאה של דיסני לצרפת. יורו דיסני. מה? יורו דיסני. הם אמרו, זו לא תרבות, זה תת-תרבות, זה לא ייכנס לפה. זאת אומרת, יש להם איזו גאווה בתרבות שלהם, תרבות שיש פילוסופיה, צמחו שם פילוסופים, מחזיקים איזשהו אתוס שיש להם מה לבסר. אתה חושב שלנו היהודים אין גאווה? או לישראלים? זה בדיוק מה אני חושב. האם אנחנו, הסיפור של האתוס, אתה יודע מי אחד הגדולים שכל הזמן קידם את זה, אמנם בחוץ לארץ זה יונתן זקס, הרב יונתן זקס.
הוא כל הזמן ניסה להסביר ליהודים שלא רצו להתבלל בחוץ, חבר'ה, יש לכם סיפור מדהים. למה אתם הולכים נעלמים? אתם הולכים לתרבות שבעצם ינקם היהדות, תחזרו אל השורש, מה אתם בורחים על התוצאה של זה? אני מרגיש שהסיפור היהודי הוא נמצא מאוד מאוד בשוליים. באגף של השמאל הרדיקלי, כמו שאתה אומר, הוא הולך על הווק, על הסיפור של הווק, של הזהות, שפירוק הזהויות נקרא לזה, והזהות שמייחדת אותנו, היא לא תופסת, כשאני שואל את ערוץ 14, את כל הימין, עד שאתם מייללים על השמאל, מה אתם יש לכם להציע? איזה בשורה יש לכם לחברה? כשאני אומר לחבר את הימין, לא בפוליטיקה, ואת הדתיים, ואת המרכז, מה שקרה ליברלי, זה להחזיר למרכז הליברלי את הסיפור, לא רק הציוני של קיבוץ גלויות, של מקום מקלט, אלא של האתוס היהודי. אתה מבין? הציונים הראשונים, הם כן היו מחוברים לסיפור, לאתוס, להיסטוריה, לתרבות, לתנ"ך, ואני רואה את זה הולך ונעלם, ונשארנו עם הזהות כאילו הציבור הספרתי שבאופן טבעי הוא היה קשור לזה, והציבור הדתי שהוא לומד את זה באופן סדור. אבל את החלקים המרכזיים שהולכים ונגרפים שמאלה, אל הלב שלי כואב, למה אנחנו לא יכולים להתחבר סביב הסיפור שמייחד אותנו, לא במה אנחנו דומים לקומה, אלא במה אנחנו מיוחדים ממינם. אני אגיד לך, הבעיה היא שאנשים במחנה המרכז שמאל, בגלל שיש להם כל כך עוינות לימין ומשהו מייצג, מישהו שנראה כמוך, אדם דתי, זה עבורם מייצג את הדבר שהם רוצים להתרחק ממנו, הדבר שקשור לכפייה, הדבר שקשור להומופוביה, בסדר, אבל עזוב, אבל אני שואל אותך. לפני שההומופוביה, הומופוביה זה דבר חדש, כמה שאתה אמרת, פמיניזם זה דבר חדש. עזוב, אני מדבר את המדינה הזאת היא לא 10 שנים, המדינה הזאת היא 10 שנים. הסיפור היהודי הוא לא מתחיל מהומופוביה, זה שוליים של היהדות. בן גוריון עצמו היה מאוד מחובר לתנ"ך. צור ישראל, חזון המשיחי של נביאי ישראל, זה כתוב במגילת העצמאות משיחי. איפה נעלם, אני מסכים, איפה הציונות הזאת נעלמה? הציונות שמחוברת לשורשי, אני מתאר את הסיפור. בוגי, לא יודע איך קוראים לו, יעלון. כשהוא היה, לא זוכר, רמטכ"ל, עוד לפני זה אני חושב, הוא זיהה את הקושי שיש בחברה הקיבוצית החילונית, שהיא מנותקת מהשורשים היהודים, והוא רצה לחבר אותם, הוא קרא להם צמחי מים, והוא אמר, אני רוצה להקים פרויקט שנקרא ייעוד וייחוד, לחבר את הציונות החילונית לשורשי היהודים. הוא התחיל את זה עוד כהמחת צמחנים אפילו, אני זוכר. תראה מה זה, ספר, איך נקרא? ייעוד וייחוד מישל בן גוריון, כן, לא, בוא נראה, תראה זה למצלמה שלך. מאיפה זה שלי? במקרה היה לי ליד ה... אז הוא הקים תוכנית כזאת בתוך הצבא, והיא הצליחה, והיה לזה ברכה גדולה, וחיילים שמחו להתחבר, בסוף לצאת למלחמה ולמסור את הנפש, אתה צריך להיות מחובר לאיזה סיפור עמוק, אחרת אתה לא סתם זה. באיזשהו שלב משהו קרה, לאנשים כמו בוגי, כמו הדור שלו, כמו אנשים, הם נבהלו מהחיבור הזה, והוא סגר את המחלקה הזאת. משהו הבהיל אותו לפני 10-15 שנה, משהו בתהליך של החיבור על השורש, גרם לאיזה בעלה ורגרסיה. אתה יכול לשים לי את האצבע על הדבר? כן, האליטות. מה הבהיל אותם בזה? תראה, האליטות בישראל, ואני חלק מהם, כן. או הייתי, אני לא יודע מה עשו לי קאנסל או משהו. תראה, כל תהליך הסוציאליזציה שלך הוא כזה שאתה, רפרנס פוינט זה ארצות הברית, והאוניברסיטאות המובילות, והרווארד, הייתי שם 2 דרך האוניברסיטה מצוינת, בזמן האחרון היא הייתה ווק לגמרי, אבל זה לא היה כל כך נורא, לפחות לגבי 10-20 שנה. וכשאתה נמצא שם, אתה נכנס למשל באקדמיה, ששם בעצם הרעיונות מחלחלים, אז אתה נכנס למוסדות שצריך לפרסם בכתבי עת מסוימים, והאג'נדה היא מסוימת, ואז לאט מכניסים לך את הווק, ואתה מביא את הרעיונות האלה לישראל. למשל, בארצות הברית יש את המחלקות DEI, שהמחלקות שבעצם, מחלקות של אמורות לעשות מגוון, אבל בעצם עושות פוליטיקה. הקימו בישראל תפקיד שנקרא סגן או סגנית נשיא לענייני מגוון והכלה,
וזה אנשים שהיו בהרווארד מקושרים לפרוגרסיבים, יושבים שם, מביאים את האידיאולוגיה הזאת לתוך האוניברסיטאות, האוניברסיטאות מאמצות אותה, מתחילות להוציא הנחיות, ואז הנה האוניברסיטאות הופכות להיות ווק, ואז מתחילים להיכנס למוסדות אחרים, אלה אותם תהליכים, ולכן מה שקרה זה התהליך הזה של להסתכל כל הזמן, להרגיש חלק מהעולם הגדול. אני, הניידים והנייחים, אני נייד, אני מלמד באוניברסיטת הונג קונג, בלונדון סקול אוף אקונומיקס, הייתי כמעט בכל מקום אפשרי בעולם, אתה לוקח את המחשב, את השכל שלך, אתה יכול להיות איפה שאתה רוצה, אוקיי? זה מנתק אותך מחיבור לשטח, לקרקע, לבית. זה חלק מהתהליך. הזהות שלך הופכת להיות זהות גלובליסטית. רגע, אבל השאלה הייתה, לאיפה הפחד? בסדר, אז אתה פתוח. אדם פתוח יכול להיות פתוח, הוא לא חייב להיות פוסט-טראומטי. תראה, החוויה הראשונה, תראה, יש פה שני סיפורים. יש סיפור של מאבק על הגמוניה, שהוא באופן היסטורי מייצר חרדות עמוקות ביותר, אוקיי? כי כשרואים את הרב לוינשטיין, או רואים, אני יודע, אנשים שמזוהים מהקו הימני, אומרים, הם רוצים לתפוס שליטה על המדינה. מה שאנחנו חווים במדינה עכשיו, זה ברור שזה מאבק של הגמוניה. דרך אגב, אם אנחנו מסתכלים על משפט דרייפוס, שאנחנו הרבה פעמים נוטים לקשר אותו לעלילת דם, שסתם איזו עלילה שהלבישו על יהודי, זה לא הסיפור האמיתי. הסיפור האמיתי, זה מה שחבר שלי, פרופסור פורט, סיפר לי, הוא סיפור של מאבק על הגמוניה. בין ההגמוניה הישנה שהיו הגנרלים, הכנסייה הרקובה, בתי משפט שהיו שפוטים שלהם, לבין הכוחות הדמוקרטיים. וכאשר התווכחו על דרייפוס, דרייפוס לא באמת, היו אנטישמים שתמכו בדרייפוס. הם תמכו בדרייפוס כי הם היו נגד ההגמוניה. אז אנחנו רואים, זה תהליך שלקח 17 שנים, זה היה תהליך מאוד קשה, עד שהוביל לתיקון חוקתי ולהפרדת דת במדינה, הלכו שם מאוד קיצוני. עכשיו, גם בישראל אנחנו רואים את זה. בשנת 77, הפתרון היה, ודרך כלל זה סיפור נורא מעניין. ב6/6, 1977, לא 1972 כמו בסרט המציצים, התקבלה החלטה מספר 666 של ממשלת המעבר של רבין, שהעניקה סמכויות ואוטונומיה לוות"ת, למועצה להשכלה גבוהה. עכשיו, מה קרה כאן? ברגע שאיבדת שליטה בהליך הדמוקרטי, עכשיו כל התמריץ שלך זה להעביר את הכוח הפוליטי מהמוסדות הייצוגיים למוסדות שיש לאותה קבוצה שליטה, שזה האקדמיה, זה בית משפט עליון, ברק עשה את זה בצורה קיצונית, זה התקשורת, זה כל מוסדות התרבות שמעצבים תודעה, ואז גם יש אינטרס להעביר כוח. עכשיו, למה אני מספר את כל הסיפור הארוך הזה? כי יש פה חרדה עצומה. אני יכול לספר לכם שכמה שבועות לאחר הבחירות, פגשתי חברים שגרים בבית מאוד יפה בזיכרון יעקב, ומשקיף לים, ואתה יודע מה הם שאלו אותי? אמרו לי, משה, ייקחו לנו את הבתים. כשאתה נמצא... מישהו חושב ככה. זה מה ששאלו. אבל למה שיקחו את הבתים? ואנשים מאוד... לא, הבנתי. כי הבבונים זה שהכניסו את האנשים למטבח, זה אני מבין. אבל למה שיקחו להם את הבית? תראה, אנחנו חיים... שנייה. זה לא רק... רגע, בדיחה לא בדיחתית, הפוסל במומו פוסל. למי לקחו את הבית? בהתנתקות, לקחו לאנשים את הבית. אותם אנשים שלקחו את הבית לאנשים אחרים, זה לא סתם, פוחדים על הבית שלהם. לא רצו להיות בעזה, זה משהו. כן, לא, אבל פה זה, את העניין החרדתי הזה, הוא עניין מאוד עמוק. עכשיו, אנחנו חיים בעידן של כיתוב פוליטי שהאידיאולוגיה הופכת להיות חלק מהזהות שלך. נכון, זה ברור. וכאשר אני, במקום, אתה יודע, בעבר היינו מבקרים... אבל זה לא נכון, תמיד היה לאנשים אידיאולוגיה שזה חלק מהזהות שלהם. לא, אבל אתה... זה חלק, זה לא כל הזהות. שנייה רגע. לא, אפילו זה הזהות שלך כולה, אבל הבנת שיש מישהו שחולק עליך וידעת להתפשר. המחקרים מראים שהתהליכים האלה שהאידיאולוגיה הופכת להיות זהות, הופכים להיות הרבה יותר משמעותיים. אתה יודע שבשנות ה-50-60, כאשר שאלו... שנפלגו הקיבוצים באמצע, וחרטו, זה לא היה אידיאולוגיה שחתכה אותם באמצע? כן, אבל זה היה עניין נקודתי. אני מדבר כאן על תהליכים כלליים שקורים גם בגלל הרשתות החברתיות ואפקט תיבת התעודה. אתה יודע, בשנות ה-60, 1960, שאלו הורים אמריקאים, האם אתם מוכנים שהילדים שלכם יתחתנו עם רפובליקנים או עם דמוקרטים מהמפלגה הנוגדת? רק 4% אמרו שהם אינם מוכנים. היום זה 50%. עכשיו, באותה תקופה, כאשר שאלו, האם אתם מוכנים להתחתן עם שחור או עם לבנה, כאילו, למעלה מ-90% התנגדו, היום כמעט אף אחד לא מתנגד, כולל לא הרפובליקני. עכשיו, מה קרה?
אנשים הם בעצם טבעם שבטיים. אנחנו ממש מתוכנתים לעבוד בשבט, כי זה כלי הישרדותי עבור בני אדם. ברגע שנחסם, זה לא פוליטיקלי קורקט להיות חלק מגזע, או גם לאום, האידיאולוגיה החליפה את זה. זה הופך להיות חלק מאוד מרכזי מהזהות שלנו, וכאן הווק נותן את האידיאולוגיה. כן, אבל האידיאולוגיה זה בדיוק אישית, פרטית או אוניברסלית, כמו שהגדרת. אבל יכולה להיות זהות לאומית עם אידיאולוגיה מוסרית. העם היהודי הוא תמיד היה עם, עם זהות מאוד מאוד ברורה, אבל מה שאפיין את הזהות שלו זה לא אצל הלאומיות, אלא שהאתוס התרבותי סביבו התגבש הלאום. זה העם היחידי שלא נולד בארץ ולאט לאט יצא בתרבות. אנחנו התחלנו בעצם כאין עם, פגשנו את סיני, התגבשנו סביב עקרון של התורה, של עבודת השם, של המוסר האלוקי, נקרא לזה לצורך העניין, והמסע הזה מוביל אותנו אלפי שנים. כאילו, מה שאתה טוען שהיום לאומיות היא דבר שלילי. בסדר, לאומיות שמנותקת מאתוס מוסרי, אני יכול להבין אותה, אני יכול להבין את הטראומה של מלחמת העולם השנייה, אני יכול להבין את הנאציזם, פשיזם, איפה שהייתה לאומיות היה שפך דם, אני יכול להבין את הדבר הזה שפוגעת בזכויות האדם, זכויות הפרט, עוד לפני ווק, אני מדבר על אחרי מלחמת העולם השנייה. אבל העם היהודי מעולם הלאומיות שלו לא הייתה לאומיות של כיבושים, לא הייתה לאומיות של פגיעה באנשים, אהבת את הגר, זאת אומרת, אנחנו מדברים על אלפי שנים שהקבלת מישהו שאיננו דומה לנו, כן, יהי כבוד חברך חביב שלך, חביבים ישראל שנקרא, חביב אדם שנברא בצלם, זאת אומרת, האדם הכוונה, האדם הכללי. זאת אומרת, האתוס היהודי מעולם הסתכל על בני אדם אחרים ועל תרבויות אחרות שהם קידמו, בנו את העולם בעין יפה, בעין טובה. אז למה הלאומיות אני אשאל אותך בצורה מדויקת. האם הלאומיות החילונית שהקימה את המדינה, ובעצם היה העתק הדבק של לאומיות של אירופה, שנתקע את עצמה מהזהות היהודית, אז ברגע שהלאומיות של אירופה עשתה עוולות נוראיות, אז גם הלאומיות הישראלית בעצם מזהה את עצמה, גם אנחנו עושים עוולות לפלסטינאים, גם אנחנו קולוניאליסטים כמו האימפריות האחרות, ובעצם מתביישים בלאומיות, אבל הלאומיות הזאת היא לא המלאומיות האמיתית שלהם. למה הפתרון הוא ללכת אל הווק, להיות אוניברסלי? אולי הפתרון האמיתי הנכון הוא, בוא נחבר את הלאומיות לשורשי היהודים שהם עקרונות מוסריים, שהם בעצם התכלית של כל הלאומיות. הלאומיות היא לא קיימת מצד עצמה ביהדות. אז אני מסכים חלק גדול ממה שאמרת, אבל אני רק רוצה, תראה, אני מסתכל, הרפרנס פוינט שלי זה האוכלוסייה הזאת שנקרא לה הליברלים החילונים, שהם לא ווק, אוקיי? נכון. ועכשיו, תראה, בעידן של כיתוב, ככל שהאידיאולוגיה הופכת להיות יותר מהזהות שלך, אנחנו רואים את זה, זה מוכרח. מה זה נקרא יותר מהזהות שלך? זה לא היא האידיאולוגיה. זה שאתה איש או אישה, זה לא אידיאולוגיה. לא, שנייה. לא, את המשפט הזה לא הבנתי, תדייק לי אותו. שהזהות היא יותר אידיאולוגית מאשר מה? שנייה, התכוונתי לומר שהזהות שלנו היא מורכבת במידה רבה, אוקיי, מהאידיאולוגיה שלנו, שזה המרכיב ממש מרכזי אצלנו. עכשיו, איפה הבעיה? אז אתה הולך ומקצין, כלומר האמצע שזה אותם ליברלים חילונים שאין להם שורש עמוק, הם מאמינים בליברליזם, אוקיי? הם נשחקים. או חלק הולכים ללאומיות, אני לא חושב שחלק הלכו ללאומיות, כי יש דלגיטימציה בחילוניות כלפי הלאומיות, ואז הם צריכים להתמודד עם הווק, והם מתקשים להתמודד עם הווק, כי הווק הם מאוד אגרסיביים, הם מאוד דעתנים, הם מושכים אותם, עושים להם דלגיטימציה, והם משחירים כמובן את הצד השני, וכל בן אדם שמשתייך לצד השני, כן, כל בן אדם שמשתייך לצד השני הוא פשיסט, ואז הם משתמשים בכלי שנקרא repressive tolerance, זה סובלנות דכאנית, זה מושג שמרקוזה פיתח בשנות ה-60, ומשתמשים בזה, הוא אומר, אנחנו צריכים להיות סובלנים כלפי הלא סובלנים ואלימים במחנה שלנו, אחים לנשק, אנטיפה וכיוצא בזה, אבל לגלות אפס סובלנות כלפי כל מי שלא חושב כמונו, כי הוא פשיסט. אז בהתחלה הפשיסטים היו באמת הפשיסטים, אחרי זה כל איש ימין, כל שמרן הוא פשיסט, עכשיו הליברלים האלה הם פשיסטים אם הם לא מיישרים קו. תדע לך, זה המון כוח, אנשים מאוד מפחדים לעמוד מול האנשים האלה, ואני משלם מחירים מאוד גדולים, תבין, אתה יכול לאבד פרנסה, באקדמיה אתה לא תקודם, אני אומר לך, אני ממליץ לאנשים לסתום את הפה עד שיקבלו את הפרופסור מן המניין.
ואז הם כבר עייפים מדי, ואז הם אומרים, איך אמר דרשוביץ, אמר, שהאנשים הכי פחדנים שהוא פגש בחיים שלו, הם פרופסורים מן המניין עם קביעות בהרווארד. למה הם פחדנים? כי לא הזמינו אותם למסיבות, ולא התייחסו אליהם יפה במסדרונות. זה כוח אדיר. ככה שולטים בקבוצות, דרך המנגנון דה-לגיטימציה. אז כשאתה שואל אותי, למה אותה קבוצת אמצע לא מספיק מרים, למה אין יותר משה? אוקיי? אני חושב שאני מייצג את כן הרבה אנשים אמיצים. כי אנשים נותנים לעצמם להיסחף לכיוון הווק. עכשיו, אני חייב לומר שלמזלנו בישראל אין הרבה ווק, כי יש הרבה דתיים, יש מסורתיים, גם החילונים הולכים לצבא, כלומר, הם לא מטומטמים. צריך להיות בסוג של אילוזיה, כמו הסנופלקס האמריקאים, והכל כאילו עטוף לך בצמר גפן, כדי להגיע בכלל למצב שאתה כל כך על השלוש. ולכן זה לא עובד להם, אבל אני מציע להיזהר, זה סוג של וירוס, שנכנס למוסדות, ויש לו נטייה להתרחב ולהשתלט. ולכן צריך להיזהר. אני רוצה לשאול אותך, על הניתוח, אני אגב מסכים עם הניתוח. אני כרגע חושב קדימה. כן. אני רוצה להסתכל 10-20 שנה קדימה לחברה הישראלית. כן. איך אנחנו מחברים את הצעד, נקרא לזה, שמרני, ימני, דתי, עם מה שקרה מרכז הליברלי. זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות. אני שואל אותך, האם בעצם, יש פה בעצם שתי אסכולות, הרי הם צריכים לחזור לזהות. המרכז באמצע הליברלי, נכון. בעצם נחלשה לו הזהות הטבעית הלאומית שאבותיו הקימו את הארץ הזאת, עוד הם היו מחוברים הסבא והסבתא לסיפור היהודי בכלל במובן עמוק. וזה הלך והתמסמס. האם בעצם עומדות לפני הליברל, נקרא לזה הפרווה, עומדות שתי אפשרויות. ללכת אחרי אידיאולוגיה של ה-small walk, או לחזור ולהתחבר מה שקרה לסיפור היהודי. כן. האם יש דרך לחבר אותם לסיפור היהודי, באופן שלפי הבנתך זה לא מאיים, זה לא יוצר פחדים, זה לא יוצר איזושהי דמיונות? האם ניתן... יש לי ויכוח גדול עם הרבה חברים החילונים שלי מהמכינות החילוניות, ראשי המכינות החילוניות, הם מנסים לעשות משהו כזה במכינות החילוניות, יש אגב פרוגרסיבי גם בחילוניות, אבל הרוב הם מיינסטרים ליברל כזה, שהסימן הזיהוי שלהם שהם חסרי אידיאולוגיה, זאת אומרת, הם פותחים את התלמידים לכל האפשרויות, אבל הם מצד עצמם לא נותנים איזה מענה, נגיד, לחילוני הממוצע עם רגש לאומי טבעי בריא, אבל לסיפור יהודי מנסים, יש נגיעות של יהדות. האם אתה חושב שאפשר לייצר ביחד איזה מרכיב של זהות יהודית לאדם חילוני, שהזהות שלו לא תחייב אותו, או לא תאיים עדיו, אתה צריך להתחיל עכשיו לשמור תרי"ג מצוות, כי מזה הוא יפחד וירתע, אבל הציונות החילונית ידעה לצייר, כמו בן גוריון, איזו זהות לאומית יהודית ברמת העם, ואני שייך לעם בעל זהות, גם אם אני באופן אישי, אני מחליט איזה מצוות אני כן עושה ולא עושה. האם ניתן לחזור לרעימים או לא? אין לה לחזור בהיסטוריה אחורה, צריך לייצר משהו עם מדרגה חדשה, של סיפור יהודי לאנשים חילונים שלא רוצים לאבד את זהותם כיהודים. זו השאלה שאני שואל אותך. היא לדעתי הנקודה הארכימדית שלה, אפשר ללכד סביבו מחדש את רוב העם היושב בציון. אני חושב שזה אפשרי. זה קשה, זה אפשרי. קודם כל, 7 באוקטובר היה אירוע טראומטי ברמה הלאומית, שחיבר הרבה מאוד יהודים ליברליים למרכיב של היהדות שלהם, אוקיי? בלי להיות דתיים, בלי להפוך להיות חוזרים בתשובה. ברגע שאתה יודע ברמה הכי בסיסית, שרצחו את הקיבוצניקים ואת החוגגים בנובה, וקראו להם מוסטנטנים, מתנחלים, בעצם רצחו אותם כי הם יהודים. ואי אפשר להימלט מזה. גם אנחנו רואים בארצות הברית, עם עליית האנטישמיות, אתה רואה שהחוגים היותר ליברליים, אנשים כמו ג'רי סיינפלד, אנשים בילי אקמן, אנשים שהם ממש לא מזוהים עם הימין, הם ליברליים כמוני, אני גדלתי על סיינפלד בשנות ה-90,
הם יוצאים נגד הווק ומתחברים למרכיב היהודי. מילקמן הוא באמת, זה שיוצא נגד הווק אני שמעתי וראיתי אותו. האם הוא גם מתחבר למרכיב היהודי? תראה, הוא נשוי לישראלית, מאוד חשוב לו הקשר לישראל, הוא מאוד מגן על ישראל. סיינפלד גם היה, אנשים שהיו בארץ, אתה יודע, אנשים שהיו בארץ, תגלית למיניהם, ומי שהיה במתנדבים, זה מאוד משמעותי. כי זה יוצר חיבור שהוא חיבור רגשי. ואלה שהם בארץ, לא אלה שבאים מבארץ. האם היית יכול לסרטט לי, אנחנו חוזר לנקודה הראשונה שממנה התחלנו, אתה זוכר, דיברנו על ההבדל בין יהדות ברמת הפרט לבין היהדות ברמת המרחב הציבורי. חלק מהמחשבה, אני חושב, שהקימו את המדינה, זה לשמירת היהדות, סממני יהדות מרחב הציבורי, כדי לאפשר גם לאדם חילוני ליברלי שלא רוצה לשמור תרי"ג מצוות, להיות שייך לסיפור היהודי הכללי כאטמוספירה, החגים בזמנים האלה, בנים סוכות, החגים ראש השנה, יום כיפור, אנשים, פסח, כולם שייכים לסיפור הזה, אז גם אם אני לא באופן אישי מקפיד, אבל אני שייך, הילדים, המערכת החינוכית שייכת לזה, הילדים גדלים לתוך האטמוספירה הזאת. אז ייתכן שבגלל שכמו שאתה אמרת, יש תהליך של דלגיטימציה של הסטטוס קוו, שוברים את הסטטוס קוו, יוצא שהאדם החילוני הפרטי, בעצם המעטפת שבעבר נתנה לו גיבוי יותר רחב, הוא בעצם מפקירה אותו לצורך העניין. האם הכיוון הוא לחזק את הזהות הציבורית הכללית, או נעזוב את זה כי זה יוצר איזה חוויית אפליה, אפילו אם היא מדומיינת לא משנה. חוויית כפייה. חוויית כפייה, אתה צודק, חוויית כפייה, ויש מקום נגיד במערכת החינוך, מה שנקרא לחזור ללימודים של מה שנקרא רעיונות מרכזיים ביהדות, שעליהם יש איזו הסכמה, ומישהו לא רוצה, בסדר שלא, אבל לרוב הליברלית שהוא כן רוצה ללמוד, דרך מערכת לגדל את הדור הבא, מכיתה, מהגנים, בסוף בגנים, היום בסוף רוב הגנים, זה אני ראיתי, אף אחד לא רוצה להיות גננת, אז החרדיות הולכות ומעלות את כל הגנים בארץ, אז כל הילדים בסוף לומדים מה שנקרא על חגי ישראל ותורה וצאות כי הגנרת שלהם חרדיה. אבל משם ואילך, יש איזה, אני מזהה כאילו הווק גם כן מזהה בלאומיות וביהדות, במערכת החינוך, שוב את אותם חששות, ואז הם רוצים לנקות את מערכת החינוך מכל זהות, או רק לקבל זהויות מגוונות. איפה אתה חושב שאפשר לעשות את הטוויסט? אני חייתי 3 שנים בארצות הברית, ובארצות הברית אתה מרגיש יותר צורך להרגיש יהודי. זה פשוט, כי אין לך את המעטפת, אין לך את המסגרת, ואתה רואה הרבה חילונים ששלחו לגנים של חב"ד, למרות שהם חילונים לגמרי, שם זה פחות מאיים, אוקיי? בישראל זה סוג של מאבק אחר. עכשיו, כשאני חושב על ישראל, אני מסתכל על עצמי למשל, ועל המשפחה שלי, תראה, אנחנו גרים בקריית טבעון, משקיפים, או לפחות עד שהתגרשתי, השקפנו למוחרקה, אתה רואה למטה את נחל הקישון, איפה שסיסרא היכה את יעל היכתה את סיסרא, איפה שאליהו רצח, הרג את נביא הבעל, ואתה אומר, אתה גר בעולם תנכי, ואתה לוקח את הילדים שלך לטיול עם ספר תנ"ך, ומספר להם את הסיפור שם. וכל השמות של הילדים שלי הם שמות תנכיים, וכולם קשורים לדוד המלך. ככה זה יצא, בלי שתכנן. כנראה משהו בי הוא גם מחובר לשורשים, למרות שאני בן אדם חילוני, אני לא בן אדם דתי. אני חושב שיש הרבה מאוד אנשים כאלה. וצריך לעשות את זה בצורה... אני לא הייתי הולך למרחב הציבורי, מרחב ציבורי מייצר ריזנטמנט, אנחנו רואים מה קורה בתל אביב, זה תמיד תחושה, אנשים, הדבר הכי גרוע לדת זה כפייה. אני זוכר שלמדתי דת ומדינה באוניברסיטה העברית בתחילת שנות ה-90 אצל פרופסור אנגלרד, שלימים היה שופט בית משפט עליון, אני זוכר שנפעמתי מזה שהוא היה בעד הפרדת דת ומדינה, כי הוא אמר, זה פוגע בדת, עצם החיבור למדינה. למשל, כל הנושא של משגיחי כשרות, רבנות, אתה פועל על פי דין תורה, על פי בג"ץ, בג"ץ מתערב כתה גוף ציבורי, זה משחית את הדת. יש היגיון, אני כן יכול לראות את החלקים הנכונים בהפרדת דת ומדינה. כן חשוב לי המרחב הציבורי. אני חושב שהעובדה שאנחנו צריכים לשמור ביום כיפור, שכבישים כמעט סגורים, וזה בלי חוק, זה סוג של נכס שצריך לשמור עליו.
וככל שאנחנו נלחץ באמצעות כפייה, ככה אנחנו נקבל יותר התנגדות. עכשיו, לגבי מערכת החינוך, תראה, כן. איפה אתה רואה את זה שאתה אדם שיש לך את השורר, אתה מדבר על אדם פרטי. כן. אבל בשביל לבנות חברה, אתה צריך ליצור משהו ציבורי, לא במובן של הכפייה, במובן איזה מערכת חינוך שיש להם אפשרות לבחור לאנשים ברעיונות האלה, ובזהות שלהם. לפחות להיחשף אליהם, כדי לדעת, כן. היום מונעים את זה אפילו מהאנשים. תראה, כשלומדים תנ"ך, אנחנו בתקופתנו למדנו תושבע. לא נראה לי שהיום לומדים את זה הילדים כאן. תראה, כשלומדים היסטוריה של הציונות, אם היית מחר שר החינוך, מה היית עושה בשביל לחבר את העולם הליברלי, החילוני, הישראלי, לזהותו היהודית, כי אם לא תעשה הם בווק אוטומט. זאת אומרת, הכוח הולך לווק באופן טבעי. הייתי חוזר לעקרונות של המפאיניקים, של פעם, של שורשיות, של ציונות, גם עם אזכורים דתיים, אבל לא הייתי מאמיס את זה. אני אגיד לך למה זה עדיף. כי זה מחזיר את הקבוצה הזאת למקורות שלהם. הם מרגישים שהם מתחברים לשורשים שלהם, ולא הרב לוינשטיין או מישהו מהימין בא וכופה או נועם או כל מיני, אתה יודע, דברים שישר מעוררים התנגדות. צריך להחזיר עטרה ליושנה קצת, וכן, היה משהו מאוד באמת משובב נפש, בתנועה הציונית, באמונה, בנחישות, בחיבור לבן גוריון. כאילו, אני כל הזמן חוזר, שהוא מדבר על החזון המשיחי שנביאי הבא, היום אומרים שהוא משיחי, היו עושים לו קנסל, אוקיי? כן, צריך להחזיר את זה קצת חזרה. למשל, הייתי מחזיר את גדנה, פעם היה לנו, כשהיינו ילדים בכיתה י"א, היו שולחים אותנו לשבוע, הייתי מחזיר... זה מעורר את הרגע של לאומי. לא במובן של יכולת צבאית, נכון? כן. לא במובן של יכולת צבאית, במובן של החוויה ולהרגיש שאתה חלק מסיפור והצבא. דרך אגב, זה עדיין קיים. עדיין קיים. תלמידי ישראל בבית הספר שבוחרים בכך, הולכים לגדנה בכיתה י"א. אז אני הייתי מייצר את זה כסוג של חובה. דרך אגב, בארצות הברית, שיש שם ירידה מאוד דרמטית בפטריוטיות, מדברים ברצינות על להחזיר שירות חובה, כי יש לזה ערך מבחינת יצירת שייכות וקולקטיבה. הצבא זה דבר נורא חשוב, חשוב לשמור את זה, כי זה אחד הדברים המחברים. אתה יודע, קרב מגע, הישרדות, לחזור ולהבין... אתה מדבר איתי על חוסן שבמידות, ואני מדבר על חוסר רעיוני. רעיוני. תראו, כשאתה אמרת לי תנ"ך, אתה נרברת אותי על הרעיון. דבר על גדנה, אז אתה הורדת אותי לתעצומות הנפש, עוצמה, חוסן. תשמע, התנ"ך זה אבן היסוד. משם הכל מתחיל, ואני חושב שנורא חשוב שהם לומדים תנ"ך בבית ספר, גם אם הילדים לא תמיד אוהבים את זה, זה דברים שנשארים, וצריך לחזק את זה. עכשיו, לגבי חשיפה לרעיונות יהודים, רעיונות של חשיבה יהודית וכיוצא בזה, תראה... נגיד, בדורות האחרונים היו הוגי דעות עצומי, כמו הרב סולובייצ'יק, כמו הרב קוק, אתה מבין? זה ענקי עולם גם מבחינת הרעיונות שלהם. אתה מבין? כן, יש תמיד שאלה של פריוריטי, אתה יודע, כי יש אינסוף רעיונות שרוצים לחשוף, וכל מיני רעיונות כיוונים חדשים, ותמיד זה בא על חשבון משהו. איזה רעיונות בתוך היהדות היית לוקח וחושב שהם רעיונות שיש מקום שלפחות יחשפו עליהם בתיכון או משהו כזה? אם נגיד בכיתות היסודיות יותר א' עד ח', אז פחות אנשים של רעיונות, אז נגיד מידות טובות, אז אתה יכול לבנות שם סט של מידות, ענווה, צניעות, גמילות חסדים, נגיד היית בונה איזה קונסיליום של סט מידות וערכים נקרא לזה בעולם המידתי, אבל בעולם הרעיונות, שזה כבר תחום שצריך להיות יותר מפותח מבחינה אינטלקטואלית, אז יכול להיות שזה שייך לתיכון. האם היית מנסה לשים על השולחן איזה מספר רעיונות, אפשר רעיונות אוניברסליים מהעולם הפילוסופיה הכללית, אבל גם העולם היהודי, רמב"ם, רבי יהודה הלוי,
אתה מבין, יש כל כך קלאסיקה שבסוף העולם הכללי מכיר ואנחנו לא יודעים. תשמע, יש המון רעיונות, המון ידע, ויש גם זמן מוגבל שתלמידים צריכים ללמוד, ויש פה, זו החלטה מאוד קשה. אז אני משאיר לך את ההחלטה, בוא תגלי את הזמן המוגבל מה היית שם. אני אגיד לך, אני קצת קראי, כלומר מחובר לתנ"ך, ולעקרונות של צדק, וצדק חברתי, וגם כל אתה יודע, התנ"ך הוא בנוי על לוח השנה השמשי, שהוא מבוסס על ספרה 7, והעקרונות של, אתה יודע, שבת, שמיטה, יובל, אלה עקרונות מדהימים, שמחזירים דרך אגב, זה סוג של רפרנס שיכול למשוך את מי שהיו פעם הסוציאליסטים, ולהבין שהדת היהודית בנויה על עקרונות של חמלה וצדק חלוקתי, כלומר, עקרונות די שמאלנים במובן מסוים. וברגע שאתה מביא את זה, אתה לכאורה מחבר גם את האנשים. כי אני לא הייתי שם את הדגש על העניין של מלא מצוות ותפילין, לא הייתי שם על זה דגש. החיבור למורשת, החיבור להיסטוריה והחיבור לעקרונות של צדק חלוקתי והגינות, תשמע, גם במשפטים, תמיד אהרון ברק בפסקי הדין שלו אהב לצטט את איך צריך להתנהג לגר ולאלמנה ולכל מי שהוא לא במיינסטרים, שזה תורה של חמלה. עכשיו... כן, היום התלבשו עליה הווק, התלבשו עליהם על כן, ושמו את הנכבלי הנוקבה, שמו שם. אבל אתה יודע מתי זה יקרה? אתה רואה את זה? תשמע. מעריך את הלכה לאיבוד. דיברנו קודם על מאבק על הגמוניות. כן. ובתקופה הקדומה, המאבק בין הצדוקים לבין הפרושים, הוא במידה רבה מאבק על הגמוניה. בין המסורת הכהנית של התנ"ך לבין המסורת של התורה שבעל פה. ואתה יודע מה הסמן הכי ברור לשינוי הגמוני? לוח השנה. לכן הפרושים היה להם מאוד חשוב לקבוע לוח שנה שהוא שונה, לא הלוח שנה השמשי שהיה מופיע בתנ"ך, אלא לוח שנה ירחי, וכשיבוא המשיח והכהנים ייקחו על עצמם את ההובלה מחדש ויאתגרו את ההגמוניה הרבנית, אז יחזור לוח השנה השמשי. אני כן רוצה למסגר פה את הדיון, כי בסופו של דבר גם הרב מטיל הרבה מאוד אחריות למערכת החינוך, וגם הפרופסור בא וחושב שיש לה הרבה מקום, אבל שוב, כמורה לשעבר, שסיים להיות מורה לפני כממש יומיים, סיימת לגמרי? סיימתי לגמרי. כן. נשארתי עם 6 שעות שבועיות. לא, אבל זה כן לשעבר, כי הגעתי לבית ספר כל יום, 100% משרה, ואני חייב לומר שאיכות החומר שמגיעה לשם, לא יכולה ללמד את הרעיונות של הרב קוק, לא של הרב סולובייצ'יק, לא תנ"ך ברמה גבוהה, לא תנ"ך ברמה נמוכה. כי האוריינות היא ברמה כל כך נמוכה, ופשוט, אתה יודע, תבקש מהם לקרוא עמוד אחד בתנ"ך, עם פחות מ-20 שגיאות, ומצאת מורה מצטיינת. צריך להיות ווק מהצד השני. הווק יודע להשתלט על מוסדות, הם לא יודעים לנהל מוסדות, הם יודעים להשתלט על מוסדות, ולהשליט אידיאולוגיה. עכשיו, למה אני נגד הווק? תבוא ותטען את הטיעונים שלך. תבוא תשכנע אותי שאתה צודק. תבוא, תאמר, יש מבנים של אי צדק. נכון, אישה שחורה סובלת מאפליה כפולה, זה נכון, זה נשמע הגיוני, אוקיי? אבל מה שהם עושים, והמניפולציות, ושימוש במה שנקרא נאג'ים, אוקיי, מין דחיפות קלות, בלי שאתה שם לב, לנווט אותך לתוצאה הנכונה. חלון אוברטון. זה מאוד מטריד אותי, כי זה לא עובר דרך המסננת הרציונלית שלנו. אני חושב שאם אנחנו מדברים על תודעה, אני מסכים איתך, בית ספר זה זירה יחסית מוגבלת, אוקיי? היא חשובה, אבל היא מוגבלת. כמובן יש את ההורים, המשפחה זה נורא חשוב, ויש את הסביבה והפיר, וצריך לחשוב ברמה דרך האינטרנט, לחשוב ולהעלות סרטונים וחומרים שמדברים בשיח העדכני של החבר'ה היום, אבל עדיין נותנים להם משמעות. זה אתגר. אני לא יודע איך עושים את זה, אבל אם אני הייתי מנסה לחבר את החילונים הליברליים, הלא-ווק, חזרה ללאומיות, לציונות, שמבוססת גם על היהדות, על התנ"ך לפחות, הייתי חושב איך עושים את זה בצורה שנגישה, אפילו קצת משעשעת, שנאמר, הנה תראו, יש סיפור אחר חוץ מהווק. הווק יוביל אתכם למקום מאוד מאוד אפלולי ורע, אוקיי? בוא נתחבר למה שאנחנו. אני יודע שאני לא חלק מהדיבייט הזה, אבל אם היה לי 2 החלטות שהייתי יכול לקבל, והיו יכולות אולי לממש את הרצונות המשותפים של שניכם,
זה דבר ראשון, לעשות שיטת הוואוצ'רים בחינוך, באופן שיאפשר למורים טובים לקבל משכורת מאוד גבוהה, וללמד אולי הרבה יותר ילדים, נגיד 100 ילדים בכיתה, עם איזה 2-3 סייעות שהן פחות טובות בתחום. ודבר שני, הייתי תורם כמה שיותר כסף לכל מיני סדרות כאלה שהן, איך זה נקרא? נון פיקשן. שבעצם, סליחה, פיקשן. זאת אומרת, סדרות עלילתיות שמחברות את הבן אדם מתוך המקום שוואו, יש פה עכשיו איזו סדרה ויש פה איזה גיבור ואני מת לדעת מה הגיבור הזה עושה, ועד דרך סיפורים על בית מקדש וסיפורים על צדק חברתי ועל השבת ועל הגר ועל היתום אבל זה לא כזה כאילו מעמיס אותך באינדוקטרינציה בצוואר, אלא זה סדרה ראויה לשמה ומעניינת שהיא בנויה על סיפור יהודי. אני מתלבט האם מה שאתה מציע זה בעצם להשתמש בביטוי שהוא לא מחובר, למעשה להחיות מתים. כלומר, לקחת משהו שהוא לאט לאט גבה, כי כנראה היה סיבה שהוא גבה. ואם לא נשים את האצבע על הסיבה שהוא גבה, ואני לא רוצה להאשים את הרוב, כי הוא נכנס לחלל, הוא נכנס לריק. אם פעם קראו לזה עגלה ריקה, אז הוא מילא את העגלה עם הזה, הוא עשה את זה יפה. אי אפשר לבוא אליו בטענות, הוא מצא שטח ריק ונכנס לתוכו. אני רוצה לנסות להעמיק ולברר מהו אותו ריק, שאם אותו נזהה וניתן לו את המענה, אז גם באופן טבעי אני לא צריך להתעסק עם הווק, אני ניתן משמעות לריק שנוצר. אני שואל את עצמי... הריק הוא משמעות. כן, אבל מה... הרי כשהקימו את המדינה הייתה משמעות גדולה. כי בעצם להוציא את היהודים מהגלות זה מיצה את זה, אנשים אומרים, יש מדינה, כמו מלחמת העולם השנייה כבר מיצתה את האפקט שלה, ועכשיו צריך לבנות את מדינת ישראל מחדש. אז עכשיו אני שואל, אני מסכים איתך לחלוטין. ברגע שהרעיון היה להקים מדינה, הוא פג התקף שלו, ברגע שהוקמה המדינה כמה שנים אחרי. אף אחד לא מרגיש שהולכים לזרוק אותנו, בסדר, קשה, מסובך, מלחמות, אבל בסדר. 7 לאוקטובר? אף אחד לא הולך לזרוק אותנו, גם 7 באוקטובר, בסדר. איראן גרעינית? לא חושב שאנשים מרגישים פה שהמדינה בסכנה קיומית. אני מרגיש. לא יודע, בסדר. אולי אני לא מייצג. בוא נאמר, אני לא יודע. אני לא חושב שהעם היושב בציון, 7 מיליון איש מרגישים מחר הולכים להחזיר אותם. אז רגע, הפסקה 2 שניות, אתה מזהה דבר כזה? שאנשים מרגישים בסכנה קיומית? אני לא חושב שאני לבד. אני חושב שאנשים הם חרדתיים, אוקיי? שוב, אתה יודע, יהודים אשכנזים, רודיאנים כאלה, הם קצת נוירוטיים, אוקיי? ואנחנו רואים את זה גם סביב הרפורמה. אני לא חושב שיש סכנה קיומית ברמה שאנשים מרגישים שהמדינה לא תתקיים מחר, אבל כן יש אי בהירות, גם האיום הפנימי נתפס בעיני הרבה מאוד אנשים, כי לא פחות חמורים, לא יותר מהיום החיצוני. אנשים נמצאים ב-muddy ground, מצב לא יציב, וזה מייצר חרדות. הדרכון הנוסף, אנחנו מזהים את זה. אני חושב שזה בשוליים, אני לא חושב שזה... הדרכון הנוסף? לא בשוליים. אני חושב שזה באגף... לא בשוליים. אני לא חושב. לא בשוליים. מרכזים... אין משפחה חילונית, בלי כמעט בן או בן דוד שירד מהארץ, ואין משפחה חילונית בלי דרכון נוסף. רגע, שנייה, אז אנחנו... עם שורשים אשכנזים לפחות. אז לפי שיטתך, אם כולם חוזרים לסכנה הקיומית, אז חזרנו לציונות הקלאסית. נכון. אז בוא נחזיר חזרה לדבר על ציונות. אבל אני לא חושב שזה הבעיה. אני באמת חושב שברגע שהציונות היא חזקה, והיא השיגה את מטרתה, אז בעצם הסיפור של 150 שנים האחרונות בעצם סיים פלוס מינוס את זה. האם אנחנו יכולים, זה בדיוק מה שאני שואל, לחזור חזרה על הקצת נגיעות תנ"כיות שהיו חלק, הסיפור העיקרי, השיבת ציון חזרה וישבה על אדני יהדות שציפייה לציון אלפי שנים, זאת אומרת, החילוניות היא לא צמחה על קרקע בתולה, היא ינקה את כל השיעורים מהשורשים, וכולם למדו בחדר לפני שהתפקרו, כן? זה היה להם מוטיבציה, החיבור אל הארץ, אל האדמה, אל אהבת הארץ הזאת, המילים אפילו של טרומפלדור שהיה חילוניתו אל עמוד בעד ארצנו, זה לא מילים חילוניות, הן מילים שהשורש שלהם היה יהודי עמוק של ציפייה לציון 2000 שנה. האם אפשר, זה מה שאני רוצה לומר, לחזור, לי נראה שלריק הזה שהסתיים, פשוט נכנס הווק לריק הזה, ואני חושב שהסיפור היהודי, הוא הסיפור האמיתי של הטובט. אם אני אומר
שיבת ציון היא המסגרת, אבל המסגרת הזאת יש תכלית, יש ייעוד, יש משהו שהוא מעבר, זה אמצעי למטרה יותר גדולה. היהדות אף פעם לא הייתה מסגרת, היא תמיד ראתה ערך, שהמסגרת היא עבורה. גם המלחמה היא לא תכלית, המלחמה היא אמצעי בשביל איזה חברה אנחנו רוצים להקים בו, מה שנקרא דיבור אז חברת מופת. מהו אותו מופת יהודי שלאורו אפשר לחנך את הדור הבא שיראה בהיותו חברת מופת כזהות שבעצם בונה אותו מחדש, לא במובן של היכרות, אני קורא לזה אנתרופולוגית, היכרות, זה היה פעם שייך לעם שלנו, משהו שצעיר בין ימינו, מודרני, פוסט מודרני, תקרא לזה איפשהו נמצא היום, יכול להתחבר לי מרכיבי זהות, זה שייך אליי. אני מרגיש שזה חלק מהזהות שלי. כמו שאתה אמרת, השבעי באוקטובר, יצר איזושהי התעוררות רגע, אני יהודי, מה זה אומר? את הנקודה הזאת, האם אפשר היום, כתוצאה מהשנה המאתגרת הזאת, לנסות להגדיר לנו יותר, או לא יודע להגדיר במובן המצמצם, במובן הרחב שלו, מה זו אותה נקודה שהתעוררה? מה יש שם? מה מסתתר שם? צריך להיות לה איזה רעיונות, סט של רעיונות, סט של רגשות, סט של קודים, אני לא יודע מה הם לא רק הסתכלות על היהדות כמשהו שהוא שייך להיסטוריה ושייך לזהות מנותקת ממני. אני חושב שזה נפל בגלל שהסתכלו על היהדות לא כדבר שמעצים את האישיות של האדם, אלא כמין משהו שנחמד להיות שייך עליו, שאני לא אהיה אדם תלוש. האם אתה חושב שהנקודה הזאת היא נקודה שאפשר, נקרא, לזקק אותה, לברר אותה, לדבר אותה, ונכון, לא יגאל לוינשטיין, אבל בשיחה בינינו, אתה תחנך את הדור הצעיר הזה. כן, זו שאלה נורא נורא קשה. או במשפט, מה האתוס על בסיסו אפשר לחנך את הדור הבא? שיתקבל. שזהות, כן. אני לא בטוח שיש לי תשובה ככה בשלוף לדבר כזה, שאלה עמוקה שצריך להעמיק בה, ואני לא בא מעולמות של חינוך. אני רק עוד לפני שאני אענה, אני מסתכל על קיבוצים. קיבוצים זה טרגט מאוד חשוב. כי הם אנשים שורשיים, כפריים, חוספסים, חלק לא מבוטל הולך ליחידות קרביות. האנשים האלה, הווק לא כל כך מדבר אליהם, כי הם לא ווקיש, אוקיי? וכן יש להם חיבור הכי שורשי למדינה. אלה האנשים שצריך להתחיל לחשוב איך עובדים איתם בשיתופי פעולה, ואני מגלה שאתה יושב אחד על אחד עם הקיבוצניקים, ויש לי הרבה חברים קיבוצניקים, הם חושבים די ימין. כלומר, במובן, אני לא מדבר כרגע ברמה הסוציולוגית, הרמה הסוציולוגית זה עניין אחר, אוקיי? עכשיו, אני אגיד לך תשובה שהיא קצת מייאשת. אני לא חושב שאנחנו בכלל נוכל להתחיל לטפל בעניין הזה, עד שלא נוריד את רמות הכיתוב הפוליטי בישראל. כי אנחנו נמצאים במצב שבו כל מה שאתה תגיד מהצד השני, אני אתנגד אוטומטי. ואם אתה דתי עם זקן, או אם אתה מזרחי ביביסט, אז מקל וחומר. יש כאלה רמות... אתה מדבר גם ביחס לאלה שנמצאים בליברל. ביחס לכל דבר, ביחס לכל נושא. לגמרי. אתה תגיד שחרדל זה טעים לגמר. אתה יודע איפה אני ראיתי את זה אצל הגנצים למיניהם, או החילי טרופרים למיניהם. במאני טיים הם מתיישרים עם השמאל. חוק הלאום, כך חוק הלאום, ציפי לבני הציע אותו, אפילו הציע אותו בגרסה יותר רדיקלית ממה שעבר בסוף. ברגע שזה מגיע להצבעה, בעידן של כיתוב, זה אני אוטומטית מתנגד למה שהם עושים, אוקיי? ולכן הריזנטמנט וההתנגדות ליהדות יושבת קודם כל גם על החרדה מהאנשים האלה המוזרים, רוצים לכפות עלינו, משיחיים, בן גביר וסמוטריץ' כמו שתמיד אומרים באנגלית. אבל זה יותר דמיון מאשר מציאות, אז איך מתמודדים עם זה? אז תראה, איך מורידים כיתוב? ממשלת אחדות לאומית. זה אחד הממצא הברור שעולה מכל המחקרים. דרך כלל זה יתרון של ישראל לעומת ארצות הברית, ששם אין אפשרות, ואז זה נורא בינארי, וראינו בזמנים שהיו ממשלות אחדות, הכיתוב ירד.
העובדה שהייתה סוג של ממשלת אחדות אחרי 7 באוקטובר, עזרה להוריד חלק מהכיתוב, חזרנו לזה, אבל כלומר, אנחנו קודם כל צריכים לייצר את הסטרקצ'ר החברתי. אתה אומר, בשביל להגיע לתהליך של בניין זהות יהודית משותפת, צריך להוריד את המתח הפוליטי, כי המתח הפוליטי מקרין בעוצמות כאלה גדולות, שכל משותף של זהות יהודית אי אפשר לדבר עליו, כי זה לא משנה. כן, תבין, היום אנחנו נמצאים בשיא של כיתוב פוליטי, אני לא יכול לדבר, אני איש שמאל, אוקיי? לא השמאלני, איש מרכז, אוקיי? אבל עצם זה שבאתי מהאליטות ואני הולך לערוץ 14. איפה באת? מהאליטות, אוקיי. והלכתי לערוץ 14, אז זה אוטומטית מוחק אותי, כי ערוץ 14 או הימין זה דבר לא לגיטימי. אז אי אפשר לדבר. אפילו אני מדבר עם אנשים, הם מתחילים לדבר בסיסמאות, זה בליל של היסטריה. אנחנו נמצאים בתקופה של פסיכוזת המונים, ויקח זמן עד שהיא תרגע, hopefully. אני לא חושב שאפשר יהיה לעשות חשיבה אסטרטגית בלי קודם כל לטפל בעניין הזה. אחרי שאתה מטפל, הפצעים יורדים, המערכת מתייצבת, אז אתה חושב באמת על הסיפור החדש, איך אתה מקרב. לכן אין לי תשובה בשלוף, ואני גם לא חושב שזה נכון לעשות את זה בלי שטיפלנו בשורשי הבעיה. אבל לטפל בשורשי הבעיה, הרב לוינשטיין, זה מאוד קשה. לטפל בשורשי השנאה, זה יורד כן לישראל הראשונה, ישראל השנייה, זה כן יורד לדברים מאוד שורשיים ומאוד עמוקים, ואם אנחנו רוצים לעבור תהליך של החלמה לאומית, אז צריך לטפל ב-root causes. אז אני יכול לומר לך, שאנשים באים ואומרים לי, משה, אתה כותב על כיתוב, אתה רוצה להיות גשר, אבל אתה נורא חריף בביקורת שלך נגד השמאל, נגד המשפטנים. התשובה שלי היא שכדי להקטין כיתוב, אני צריך לזהות את מחוללי הכיתוב. ואם האנשים האלה הם קיצוניים והיסטריים ומתחילים להטריף את כולם, אז אני בא ומעביר קו אדום, מאוד ברור, לא מייפה את זה, אין מה לעשות. צריך להיות לפעמים אגרסיביים כלפי מחוללי הכיתוב, כדי לשחרר. עכשיו, באים אנשים מהמרכז שמאל המתונים, הרבה מאוד מפחדים. אומרים לי, תשמע, משה, אתה עבורנו רול מודל. אנחנו מסתכלים עליך ואנחנו יודעים שאנחנו לא לבד. אז אני פרופסור מן המניין, כבר התקדמתי, עשיתי כל תפקיד שאני יכול בחיים האקדמיים. אז אני יכול להרשות לעצמי. ברמה שלך, שיש להם מספיק אומץ להתחיל לקדם את הליכוד. אני אסביר למה אני מתכוון. בזמן הרפורמה המשפטית היו המון, אתה יודע, מעגלי שיח, שולחנות עגולים, ישבתי בלי סוף מעגלים כאלה. אני מזהה מצד אחד רצון מאוד מאוד חזק של אנשים כן לדבר, כן להיפגש, כן ליצור איזושהי אחדות שלא ברור לאנשים, צריך להתאחד סביב משהו, אחדות לא אמרת כלום. מנסים לחפש את הדבר הזה, ולמרות שאני אומר את זה ברמה ההמונית, יש המון ניסיונות כאלה, משום מה זה לא מצליח להיות מתורגם לאיזשהו מסה קריטית שאו מחוללת מפלגה, או מחוללת איזה שיח ציבורי מספיק משמעותי. האם גם אתה מזהה שברמת, אנשים כמוך אולי אין הרבה, אבל ברמת אנשים שלא צריכים לחשף או להיאבק או להילחם, כשהם נפגשים אנשים שהם שונים, בסוף כשהישראלים נפגשים, רוב נפגשים אחד עם השני, יודעים לחיות את השני נהדר, זאת אומרת, זה מדהים הפער בין זה לא לגמרי נכון. זאת אומרת, כשאני נפגשתי משפחתי השמאלנית וחברי השמאלנים, לא, אסור לדבר פוליטיקה. הכיתוב קיים גם באנשים הפרטיים. אני מדבר חוזר חזרה למרכז הישראלי. אז אני כשאני מסתכל על הבעיה, כללי המשחק לא יציבים בישראל. בכלל לא יציבים. כן, זאת אומרת, אנחנו רואים את זה, אנחנו במשבר חוקתי, אני חושב, דרך אגב, הייתי מעורב במשאים ומתנים, ואני יודע שכבר על 95% מהדברים הסכים, אולי הרצון פוליטי, בעיקר לא בשמאל, כי לא היה לו אינטרס להתפשר, כי הוא ידע שבג"ץ יפסול את הכל, אז למה שיתפשר? אני חושב, אם הייתי בממשלה, אוקיי? או שר משפטי או משהו, הייתי פשוט לוקח את ההסכמות כמו שהן, שאני יודע שהסכימו עליהן. לחוקק אותם בכנסת, האופוזיציה תמיד תתנגד. צריך להניח שהם תמיד יתנגדו, אבל כל עוד אני יכול להצדיק את ההסכמות האלה, זה ההסכמות, זה מוצדק מבחינת תיאוריה דמוקרטית, זה עקרונות ליברליים.
ואחרי זה אני מעביר את זה במשאל עם, כדי לחסום או להגביל מאוד את היכולת של בג"ץ לפסול את זה, כי בג"ץ לא אוהב שלוקחים לו כוח, ראינו את זה בצ'ופצ'יק הזה של עילת הסבירות, אוקיי? לתת לזה את הסמליות. כן, אז ברגע שאתה מייצב את זה, אתה יוצר תחושה חגיגית, שהצלחנו לייצב את המדינה, בעצם ייצבנו את המערכת הפנימית. עכשיו, בתוך המערכת הזאת יש חילוקי דעות, אפשר להתווכח, ולפחות עכשיו אנחנו יודעים מה כללי המשחק, ורוב מקרי לא משנה אותה, והשופטים הם לא רק של השמאל, אתה ייצבת את זה ויצרת משהו שניתן לתפעול, ואז אני חושב שיהיה יותר קל להתחבר לאנשים במרכז שמאל, כי כל הזמן הם חרדים להגמוניה שלהם. הם מרגישים שהבבונים והמשיחיים והכיפות לוקחים להם את המדינה. זה בסוף, תשמע, אני דיברתי עם דיקנים של מוסדות מאוד נחשבים, ובדמעות הם דיברו על, לקחו לי את המדינה, סבתא שלי הקימה את הקיבוץ בעמק יזרעאל, אני הבנתי על מה זה יושב, זה יושב על משהו מאוד עמוק, והחרדה הזאת פשוט לא מאפשרת לייצר את השיח. לכן אני חוזר ואומר, תייצב את כללי המשחק, תרגיע את האנשים, תוריד את החרדה, תייצר ממשלות אחדות לאומית, ואז תוכל לטפל בסיפור הגדול, ואני בטוח שנמצא פרטנרים, כמו שאני ואתה יושבים פה ומחליפים רעיונות, אנחנו מדברים ומסכימים על הרבה מאוד דברים, גם אם אנחנו לא באים מאותם מחנות פוליטיים. אני רואה את זה, אני יושב עם אנשים, שאתה יושב איתם, בלי האנטי ביבי הזה ובלי כל ההיסטריה, הם מסכימים ל-90% מהשם. אני מעניין אותי לשאול אותך, האם זה לא נובע, אתה מאוד נותן משקל לאיזה מסגרת והסכמות וכללי משחק שירגיעו, או נגיד ממשלת אחדות, אני רואה שאתה מאוד נותן חשיבות. אני רוצה לנקות את החרדה ולהגיע. אני רוצה לרדת לנקודה פנימית יותר, זה המסגרתי שאני מסכים איתך. האם העובדה נגיד שבנינו את מה שאתה עשית, אומר, האם אז באמת שיח כנה, או לא יהיה שיח כנה, ואני אסביר למה אני אתכוון. היחס של האליטות כלפי מה שאתה קורא בבונים, או כלפי הדתיים, הוא יחס של עדנות, נכון. לא במובן רק של שליטה שמי שולט, אידיאולוגית. זאת אומרת, אני מרגיש שהתרבות שלי היא יותר מהתרבות שלך. נכון. אני אוחז בערכים הנעלים, ואתם... אבל גם אנשים בימין מרגישים ככה. רגע, אני לא מדבר מה הם מרגישים. רגע, שנייה, אני בכוונה אנשים. האם בעצם מה שמונע את הדו-שיח המכבד, כי אין כבוד הדדי לאנשים שבעצם אין תרבות אחרת, יש להם ערכים אחרים, ובעצם באליטה של השמאל עכשיו, בלי להיכנס לתיאור כן ווק, לא ווק, גם לפני שהיה ווק, הם באמת הרגישו שאנשים שבאים מארצות ערב, שהם גדלו בתרבות פחות מפותחת מבחינה מערבית, או הדתיים שהם בכלל שייכים לפני שהם חיים את העולם לפני 3,300 שנה, זה לא דו-שיח בין שווים, זה דו-שיח בין אנשים שבחוויה סובייקטיבית הם מרגישים פריבילגיים, לא במובן שיש להם עודף זכויות, אלא השקפת העולם שלהם היא יותר נעלה, וממילא גם אם תייצב את המערכת, לא יתקיים דו-שיח כנה, כי בעצם אני לא יכול להתפשר איתך, כי אני לא יכול להתפשר עם דעה פרימיטיבית. אתה מאמין בחמסות ומאגיות. רגע, אז מה השאלה? האם חוסר היכולת לדבר נובע מהתנסות? מה שאני שואל, האם בעצם, מה ההשלכה של זה? שאם זה נכון הניתוח שלי, גם אחרי שנייצב את המערכת לא יתרחש דו-שיח של פשרות, ואז הפתרון תהיה, שוב פעם נחזור לזה שהימין, צריך בעצם להילחם, לא במובן של מלחמה, על זה שדעתו היא לגיטימית. ואיך הוא נלחם על זה? שהוא לא מתפשר עם הצד השני שמנסה לקופף אותו. אז יכול מאוד להיות שאתה צודק. אוקיי. מי אמר שאנחנו במסע פשוט? אוקיי, אנחנו מטפלים פה בפצעים הכי יסודיים של החברה הישראלית, הזהות שלה, המשמעות שמייצגת לסיפור ההיסטורי שלה. תראה, יש תנאי רקע של הקטנת חרדה ומבנה חוקתי ויציבות, אוקיי? עכשיו, יש את הסיפור השני של התנסות, נכון? ישראל הראשונה מול ישראל השנייה. תשמע, כמה שצחקו מאבישי בן חיים, אוקיי?
על ההגמוניה שאיננה מודעת, הוא צודק בהרבה מאוד דברים, אני מכיר את הכתיבה של גרמצ'י, ואני מכיר את הכתיבה על ההגמוניה, זה די נכון. וזה גם די משקף את המציאות, ואנחנו רואים את זה בצורה הכי ברורה עכשיו, כי אני רואה התבטאויות על הבבונים, תשמע, אני חושב שצריך תהליך של, שוב, זה משהו לרחוק, אוקיי? אני כאילו זורק. תהליך החלמה, שבין היתר מטפל באחד האלמנטים הסימבוליים של השסע בין ישראל הראשונה לישראל השנייה, שזה ילדי תימן, למשל. אם אתה מצליח להגיע לסוג של הבנה או הסכמה על מה שהיה שם, או על סוג של פיצוי, ואתה בא, יוצא בסטייטמנט, אני חושב שזה יכול לקרב, לפחות בין שתי הקבוצות האלה, אוקיי? תשמע, צריך פה, אם נחזור לימי התנ"ך, סוג של שופט, אבל לא שופט שיושב בבית משפט העליון, אלא מישהו שמנסה לטפל בפצעים הכי כאובים שלנו. זה תהליך מאוד ארוך, הוא נורא קשה. מה שאני אומר כרגע זה סופר שאפתני, אני לא יודע בכלל אם ניתן להסקה, אוקיי? אבל אני לא רואה דרך אחרת. פרופסור, רגע, שנייה. היה תפקיד כזה ברומא, זה נקרא דיקטטור. ודיקטטור במצבים של משברים חוקתיים או משברים של מלחמה מאוד כואבת, אמרו, המערכת הדמוקרטית למחצה שהייתה שם לא עובדת, וצריך למנות דיקטטור, והתהילה שלו תהיה כמה מהר הוא מחזיר את השבט של הדיקטטור, ומכונן את הדמוקרטיה מחדש. לא מאמין בכוח שנובע רק מעצם זה שאתה דיקטטור, אלא בקריזמה שבאה מזה שאנשים מעריכים ומכבדים אותך ורוצים לשמוע אותך. אתה יודע, בפרשת יתרו, יתרו נתן את העצה למשה תמנה שופטים, עשה טעות גדולה, אמנם זה יותר יעיל, אבל ראינו, אתה מינית שופטים והם לא עושים את העבודה שלהם, הפכו להיות צד במאבק פוליטי, אוקיי? יכול להיות שצריך לחזור למשה הזה, שיבוא ויטפל פה בבעיות. האם אתה לא חושב שהעובדה שהעולם איבד את הממד הרציונלי, כלומר הפרוגרס, בעצם שבר את העובדה שבר את מושגי האמת ואת היכולת לברר טוב מרע, אמת משקר, ובעצם העולם הרציונלי בעצם הודגר ברמות פילוסופיות, מוסריות, עד כדי בעצם שהחוויה הרגשית וההיסטריה והפאניקה, ואז אפשר לשחק עם אנשים איך שהם רוצים הרגשות שלהם, ואז אין שיח. האם חזרה לעולם יותר רציונלית? נכון שהפוסט נלחם במודרנה, אז פירק אותה עד הסוף. אז אולי, נכון שהיא עשתה גם עוולות, המודרנה עם התיאוריות העל, האוניברסליות, שמהם יצרו כל הטרגדיות הגדולות. אבל בסוף חשיבה רציונלית, השכל, האחריות השכלית, מאפשרת דו-שיח של היגיון, של עובדות, של סיפורים אמיתיים, ולא רק חוויות סובייקטיביות של נרטיבים למיניהם. כל זמן שאנחנו בחוויית עולם כזאת, שום שיח לא יעזור. אתה מדבר על living experience, הרעיון הזה של ה-woke, שאומר שאנחנו צריכים להתייחס רק לחוויה הסובייקטיבית של הבן אדם, במנותק מהמציאות. בדיוק. אני אגיד לך, אפשר לדבר על שום דבר רציונלי. או יותר נכון, היה הייפ. סביב הספרים של דן אריאלי והכלכלה ההתנהגותית. אני רוצה לומר לך משהו בעניין הזה. מהנחה שאנשים הם רציונליים, התחלנו עכשיו להניח שאנשים הם לא רציונליים. ואז אנחנו משתמשים בכל מיני נאג'ז, במין דחיפות קלות. למשל, אתה יודע, איך אתה מטפל בשחיתות בחדר דירקטוריון? אתה שם דובי לבן שם. ואז אנשים רואים דובי, זה מזכיר להם את הילדות ואת התמימות, ואז הם הופכים להיות יותר דוברי אמת, אוקיי? עכשיו, זה נשמע נחמד, ותשמע, הייתי בהרווארד, בספר סנטר פור אתיקס, עסקתי בזה שנה שלמה בכל הטריקים האלה. הבעיה היא שאפשר לעשות בזה שימוש גם מאוד מסוכן. לא, אני אומר חזרה לרציונל? כן, לא, מה שאני אומר הוא שאנחנו יותר מדי מניחים שאנשים הם לא רציונליים, ואז אנחנו מרשים לעצמנו, הרגולטור, המדינה, ה-ESG וכיוצא בזה, לדחוף את האנשים לכיוון שאנחנו חושבים שהוא הרציונלי, שהוא לא בהכרח הרציונלי. זה הרבה פעמים הכיוונים של ה-woke, זה לא רציונלי, אוקיי? ואני בעד להחזיר ולבוא ולומר, אנשים הם רציונליים, אנשים הם חכמים,
אני מאמין בתבונת ההמונים, אני דמוקרט, אני מאמין באגרגציה של many minds, הרבה מאוד דעות, אני הרבה פעמים עובד עם אנשים, כי אני תמיד מפיק מהם, ואני חושב שאתה מאוד מדייק, אנחנו צריכים להפסיק להניח שאנשים הם לא רציונליים, לחזור ל-common sense, גם ליצר ההישרדותי של בני האדם, זה הטבע. בסוף, ההיגיון, יש איזה סוג של היגיון טבעי. ההיגיון יושב שם, וצריך לחזור אליו. אז בשלב הזה אני כן אשמח לשאול, עם כל נקרא לזה, הדעות שהבאת עד כאן, מה עדיין הופך אותך לאיש מרכז או איש שמאל? זאת אומרת, אנחנו אחרי 7 לאוקטובר, איפה אתה רואה, נקרא לזה, את השמאל, אולי, עזוב רגע את הווק, שאנחנו אוהבים להתנגד אליהם וזה, אבל סתם שמאל בישראל. תשמע, אני אגיד לך, אז אני כל הזמן נשאל את השאלה הזאת, כי מציגים אותי השמאלני בפטריוטים, אני לא כך אוהב את ההגדרות האלה, אבל יש להם איזשהו טיקט שהם צריכים למלא. תראה, הכיסא הספרדי. תראה, אני פשוט אומר את מה שאני חושב. עכשיו, האם זה תואם את השמאל היום, את השמאל, את הימין? אז רגע אותך. האם יש באמת עדיין בישראל היום שמאל אידיאולוגי שהוא לא ווק? אז בוא, ומה הוא חושב השמאל הזה? השאלה היא, כן, מה זה האידיאולוגיה הזאת, אוקיי? אני מציע, אוקיי, ואני חושב שיש לזה הרבה מאוד פרטנרים, אם שתכם. אתה יכול להיות חילוני, ליברלי, שמבין שאתה חוליה בשרשרת, שאתה ציוני, אתה אולי לא דתי, אבל אתה לא שונא אנשים דתיים, אתה באקסצ'יינג' איתם, אתה מדבר איתם. אני חושב שיש הרבה מאוד פרטנרים. איפה המרכיב היהודי במילים האלה שאמרת? אז שוב, אני חושב אני אומר, אני הרבה יותר רחב בזה, לא כולם קראים. כן, כן, תראה, דעת זה משהו שצריך לבוא מבפנים. בשום צורה אפשר לכפות את זה, החבדניקים, התפילים, תמיד זה כאילו מייצר לי התנגדות, אוקיי? גם תמיד עושים לי אמבושים, וגם הייתי עכשיו במיימי, הרב שם כל כך נעלב מזה שלא הסכמתי להניח תפילים, זה נחשב ככישלון אישי, אני לא אוהב את זה, זה משהו כזה שהוא קצת לא יהודי לטעמי, אוקיי? לפחות מבחינת הפרספקטיבה שלי. אבל אני כן חושב, וזה גם בעקבות 7 באוקטובר והמשמעות של מה זה להיות יהודי, שברכת כהנים למשל. אני בגיל 13 הייתי אמור לעשות ברכת כהנים, וסרבתי. אמרתי לאבא שלי, היינו הולכים כל שבת לבית כנסת, לבית ספר בכנסת סורי, בחיפה, המחשבה שאני צריך לעמוד ככה עם האצבעות, וגם לא הצלחתי לעשות את זה, זה לא, יש לי בעיה של קואורדינציה עם האצבעות, לא הצלחתי לעשות, ולעמוד מול אנשים ולמלמל כל מיני דברים לא ברורים, זה לא התאים לי. הפסקתי ללכת לבית כנסת מאז. בעצם זה התחיל את התהליך חילוניות שלי, שאחר כך עם ה-8200, האקדמיה, וזה בכלל, ודווקא לאחרונה, בעקבות הפטריוטים, וגם הייתי בבית כנסת במיימי. לא ברור אם אתה בפטריוטים כטיפול או כשואו. הם נורא רצו שאני אברח, אז ברכתי ברכת כהנים. מי רצה? במיימי. גם בפטריוטים באו אליי. רצו שתברך? כן, באים אליי אנשים בקהל, תברך אותי. אני מרגיש כמו איזה, יבואו אחד ואני אברך אותם עם ברכת כהנים. אבל זו שאלה כואבת, ואני אומר את זה כחילוני לשעבר. כן. זה לא בדיוק מה שאתה מפחד ממנו, או לא אתה, זה לא בדיוק דורך, זה שאנשים מבקשים לך שתברך אותם, לא בדיוק דורך על הנקודות שאולי, לא אתה, אבל אנשים אחרים מתנשאים על דתיים בגללם, כי אני גדלתי בתל אביב, גם הדברים האלה, מנשקי מזוזות, והבוא תברך אותי, והבבות, זה בדיוק הדברים שאני אומר, אני בז לזה, זה עושה לי מגרד בכל הגוף. תראה, אני רוצה לשאול את זה אחרת? כן, בבקשה. האם בעצם החברה החילונית של היום, היא מפחדת לפגוש את הזהות היהודית? כי אם נפגוש אותה אמיתי, היא עלולה ליצור איזה שינוי שאני לא רוצה להגיע לשם. אני אתן איזה סיפור קצר. כשהלכתי ללמוד, אני סיימתי את השירות צבאי 5 שנים, כקצין כמ"פ חילוני בסיני, והגעתי, והחלטתי שאני רוצה להכיר את היהדות. חבר טוב שלי שהיינו ביחד כל השירות, באותו זמן שאני נסעתי לירושלים למכון מאיר, הוא נסע למזרח.
אמרתי, למה אתה נוסע למזרח? הוא אומר, אני רוצה להכיר את הדתות המזרחיות. אמרתי, אבל בוא תכיר קודם את העדות, עד שאתה רץ לשם, בוא נכיר את פה. הוא אמר לי אז משפט, עד היום הוא חרוט בי. לשם, לכאן, פה אני לא הולך. כי אם אני אלך, משם אני לא חוזר. כלומר, אני אעבור שינוי. במזרח לא יקרה לי כלום. אני יצא חילוני, אעבור חוויה ואחזור חילוני. האם לא קיים פחד עמוק מאוד, לפעמים מודע, לפעמים לא מודע, שברגע שנתחיל לגעת ביהדות, לא רק כסיפור היסטורי, מגי, זה עלול לעורר משהו אמיתי בתוכנו. וזה באמת יותר מפחיד מכל דבר אחר. מפחיד לא במובן שיקרה משהו, אלא אני לא רוצה לשנות את החיים שלי. אני חושב שאתה צודק. אני חושב שזה באמת מלחיץ. הרבה מאוד אנשים. אני חושב שאנשים צריכים להיות קצת יותר עם ביטחון עצמי, ולדעת שכל אחד יכול להגיע לנקודת האיזון שלו. זה סוג של טענה של מדרון חלקלק. ברגע שאני אתחיל, אני לא אצליח לעצור. זה טיעון נורא בעייתי, כי בעצם אף פעם לא תעשה תהליך. עכשיו, דת היא יותר מאיימת, כי יותר כאילו משמעותית, יותר טוטלית, היא משנה את הצורה שאתה נראה גם, את אורח החיים שלך, ולכן זה נורא מטלטל, שאנשים שומעים על קרוב משפחה או חבר שחזר בתשובה, הם נורא נלחצים, זה כאילו, איבדנו את הבן אדם, הוא הולך למקום אחר. ולכן זה בעצם סוג של חרדה מפני שינוי זהות, ושינוי משמעות. זה נוגע בבסיס הכי יסודי של הזהות שלנו. אז אתה צודק, הדברים האלה לא פשוטים, אבל עובדה שהיה פה דור שלם שהיה מחובר לתנ"ך וטייל ודיבר על חזון והבן גוריונים למיניהם, אוקיי? והם הצליחו, הם לא נהיו חרדים ולא נהיו דתיים, והיה להם משמעות. אני חושב שאנשים פחות צריכים לפחד ולגלות קצת יותר עמוד שדרה, ולהאמין בעצמם, שהם ידעו לעצור בנקודה הנכונה. אחד הדברים שהם מבדילים כבר הרבה זמן בין שמאל לבין ימין, זה הסיפור הזה של מדינה דו-לאומית, שתי מדינות לשני עמים, והפחד הזה. כן. בעצם הימין כאילו לא מפחד, כאילו לא מפחד ממדינה אחת לשני עמים, ויהיה גם ערבים וגם יהודים. לא נכון, מי חושב ככה? שנייה, אפשר להפסיק? שנייה, שככה שמאל אומר על הימין. הוא אומר על הימין, לא שהימין ככה חושב. כן, אומרים על הימין שהוא לא מפחד ממדינה חד לאומית וזה, והימין אומר, בגלל שחשובה לי הדמוקרטיה, אני רוצה שתי מדינות לשני עמים. איפה אתה בספקטרום הזה? תראה, אז אני, הרקורד שלי... לפני ואחרי 7 באוקטובר נקרא לזה. כן, הרקורד שלי הוא איש שמאל מרכז קלאסי, אני הייתי בעד מדינה פלסטינאית, תמכתי בהסכם אוסלו, תמכתי בהתנתקות. המוטיבציה שהניעה אותי זה לא האצבע בעין, כמו שחלק מהאנשים פה, אלא אני חושב שזה בעייתי, לשלוט באנשים אחרים, ולא לאפשר להם את הזכות שלהם, לממש את החיים שלהם, ולשלוט, אתה יודע, זכות להגדרה עצמית. תראה, ראינו אבל, שלאורך כל השנים, כל הניסיונות האלה הם לא צלחו. וכמה שהושטנו יד זה לא עבד. אחרי 7 באוקטובר בכלל, כי אני חושב מה שאני אומר כרגע זה משקף את המיינסטרים הכי גדול של החברה הישראלית. אני לא... אז היום, תשמע, אנשים שהיו מעורבים בכל מיני מסמכי היום שאחרי בעזה, חלקם התייעצו איתי ודיברו על מדינה פלסטינאית וללכת על הכיוון האמריקאי, ואני הגעתי למסקנה שעד שלא יהיה תהליכי עומק של דה-רדיקליזציה, שמזכירים את הדנאציפיקציה או דה-ג'פניקציה, שהיו לאחר מלחמת העולם השנייה, אין עתיד. אין שום מצב שאנחנו נסכים למדינה פלסטינאית, אנחנו לא מטורפים, אנחנו לא מתאבדים, אני גר בקריית טבעון, עמק ישראל יכולים לפשוט מג'נין, אחרי שאתה יוצא משם ולשחוט שם ולאנוס, ואלוהים ישמור, ואף בן אדם נורמלי לא ייתן לזה לקרות בישראל. ושוב, מה שאני אומר כרגע, זה פשוט להסיק מסקנות מתבקשות מה-7 באוקטובר, אני לא אומר, אני חושב דברים שהם חריגים, זה המיינסטרים. האם ביום מן הימים נוכל להגיע למדינה פלסטינאית? חכה, זה ייקח כל כך הרבה שנים, והסיכוי שזה יקרה הוא נראה לי כל כך נמוך, כי אני אומר להבדיל מגרמניה והדנאציפיקציה, גרמניה הופסה באופן ברור, אוקיי? וגם זו הייתה המדינה שהייתה לה את היכולת להתרומם מבחינה טכנולוגית ותרבותית וכיוצא בזה, הייתה לה... גם היה לה תרבות לפני הנאציזם. כן, עכשיו בוא נאמר, ניצחנו ניצחון מוחלט את החמאס.
אבל יש סביבה של מיליארד מוסלמים ומאות מיליונים של ערבים, ויש את איראן ברקע, וכל הזמן הסביבה, האקוסיסטם, הוא כזה שלא מאפשר לבודד את עזה ולהפוך אותו לסינגפור של לכן זה לא ריאלי לחשוב כך. וגם שראיתי את מסמכי היום שאחרי, שכתבו צוות מאוד רציני, שאנשים ליברלים מרכזיים, כמו פרופסור דני אורבך, פרופסור נטע ברק קורן, שאני מכיר אותם אישית, והם אנשים רציניים, הם בדיוק המרכז שמאל השפוי, לא הווק הרדיקלי. וגם כשאני קורא את זה, ואני אומר, אני בעד דרדיקליזציה, אבל מה הסיכוי שזה יקרה? מה הסיכוי? נראה לי מאוד נמוך, זה לא המקרה של יפן ושל גרמניה. מדינה דו-לאומית, סיפוח, פתרון הבעיה הפלסטינית, מה, השתנה אצלך משהו? אני לא חושב שלא היה לי אף פעם אשליה שהם אוהבים אותנו. מה הפתרון שלך? או מה הפתרון שלך עכשיו? אני לא חושב שהיה אי פעם פתרון. אני חושב שהעם היהודי זה מתחיל מעד כמה אנחנו... מאבק בינלאומים הוא לא שאלה של הסדרה כזאת או אחרת, אלא זה ביטחון עצמי של עם שהארץ היא שלו. אני חושב שחלק מהעובדה שהסכסוך הזה לא נגמר, זה בגלל שמשהו בביטחון שלנו, שהארץ היא שלנו, הוא מספיק חזק שהצד השני ברור לו, זה שלנו. כל הזמן שאנחנו נותנים שם אשליה ותקווה, אנחנו מחר הולכים, בסדר, רק תפסיקו לראות, אנחנו הולכים, אני חושב, מתדלקת מחדש את העסק, אני חושב בדיוק הפוך. אני חושב שברגע שהעם היהודי, כמו שהוא מתייחס לתל אביב, שאף אחד בעולם הערבי לא מעלה על דעתו שהיהודים מתכוונים ללכת לשם, לא משנה מי, מה וכמה, ככל שיותר חלקים מהארץ יהיה ברור לנו, לא לערבים, לנו, שזה כמו תל אביב, באותו מקום שם הערבים יפסיקו להתעסק איתנו. הגליל הוא שלנו, לא בגלל שיש שם יותר יהודים, יש שם יותר ערבים מיהודים. רק העם היהודי החליט שהגליל הוא שלו, והערבים מבינים ונגמר הדיון. הנגב הוא שלנו, בגלל שהעם היושב בישראל, שזה שלם, זה לא חשוב, אם יש יותר בדואים מפה או יותר יהודים, זה שלנו. כל מקום שהעם היהודי, בתודעה הקולקטיבית, אומר, רבותיי, נגמר הסיפור הזה שלי, אז בצד השני נוצרו תהליכים אחרים לגמרי, שאי אפשר לצפות אותם כשאתה נמצא בדפנסיבה תודעתית. אז הצד השני, עמים זה כך וכך, כשזה עולה, זה יורד. ואני חושב שעד שבתוכנו מתחיל התהליך, גם כן לא אוכל לצפות לשינוי מצב. כן, לא נשמע אופטימי, אבל זאת המציאות, אוקיי? וצריך איכשהו להוציא את המקסימום ממנה. טוב, אז כמו שאומרים בשמחת תורה, ולא אמרנו את זה בשמחת תורה האחרונה, עד כאן הקפה ראשונה, מפגש ראשון בין פרופסור משה כהנליה לבין... לייצר את התוכנית של... לא, אנחנו פשוט... של היום של אחרי, לא יבוא על גבול אז, היום של אחרי בחברה הישראלית. האמת היא שזה התוכנית הכי חשובה שצריך לייצר, זה העתיד של האומה. אז היום יש לנו סד זמנים, ואולי בפעם הבאה אנחנו נהיה יותר חופשיים, אבל עד כאן, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. פרופסור, תודה רבה.